ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמה וירוויח. הערב הזה יהיה לרפואת אסרה סהורית בת פנטנש, רפואה שלמה מהרה, ולרפואת יוסף בן זוהר, רפואה שלמה מהרה, ולרב עזרא מחפוד בן סעדיה, רפואה שלמה מהרה, ולעילוי נשמת הוריי היקרים והרב חיים יעקבי בן חממה מנוחתם עדן. ובכן יהודים יקרים, אנחנו נמצאים בתקופה לא קלה כמו שאתם יודעים, ואנחנו נדבר על זה קצת, אבל נקדים ונאמר את דברי המחבר בעל הספר חרדים, הלא הוא הרב אלעזר הזיקרי, שהיה מקובל, תלמיד חכם גדול בדורו של הארי הקדוש, שרבי שמעון בר יוחאי נגלה פעם בציון ורקד איתו עם הארי הקדוש ביחד. עד אז הוא היה שמש בית כנסת, צדיק נסתר שלא ידעו מערכו, ואז הוא נתגלה, והוא כותב בהקדמה ככה: אמר המחבר, ביות חברים מקשיבים על ציון רבי שמעון בר יוחאי, עוסקים באמרותיו אמרות טהורות כדרכנו פעמיים בשנה, מעת לעת ומפקידה לפקידה. שם ישבנו, גם בכינו, צעקנו במרירות ליבנו, ויתחו כמים שאגותינו, בראותנו איך רבי שמעון בר יוחאי וחבריו בדורותם היו מצטערים ועוננים ובוכים כל יום על גלות השכינה וכבוד השם הגדול המחולל בגויים על רוב פשענו. באותם הצדיקים לא היו גרמה בנזיקין, וקל וחומר לנו שאנחנו הגורמים שיש לנו לבכות ולהצטער כפליי. אומר המחבר, רבי אלעזר הזיקרי, תמיד היינו נמצאים פעמיים בשנה בציון הקדוש של רבי שמעון בר יוחאי. שם היינו עוסקים בדברים שהוא אמר בחייו. שם ישבנו וגם בכינו וצעקנו במרירות לב, כי ראינו איך רבי שמעון בר יוחאי וחבריו בדורותם היו מצטערים ועוננים ובוכים כל יום על גלות השכינה וכבוד השם הגדול המחולל בגויים על רוב פשענו. חילול השם גדול מאוד בעולם, עוד בדורו של רבי שמעון, ועל זה היו בוכים הוא וחבריו. ואותם הצדיקים ודאי שלא היו גורמים בנזק, אבל אנחנו, אומר רבי אלעזר הזיקרי לפני כ-500 שנה, קל וחומר שאנחנו הגורמים שלנו יש לבכות ולהצטער בכפליים יותר מהם, כמה חילול השם נגרם בעקבותינו. והוא אומר שרבי שמעון בר יוחאי בתיקונים, בתיקון שישי, אומר את לשון הזוהר הקדוש: ויילון לבני נשה דקודשא בריך הוא אסיר עמון. אוי להם לאנשים, אוי להם לבני אדם, שהקדוש ברוך הוא אסור עמהם. הקדוש ברוך הוא נמצא במאסר איתנו, אנחנו בגלות והקדוש ברוך הוא אסור איתנו בגלות. והתמרבה ונאמר בו בקדוש ברוך הוא: אין חבוש מתיר את עצמו מבית האסורים. זאת אומרת, מי שחבוש צריך שמישהו מבחוץ יתיר אותו, הוא לא יכול לתיר את עצמו מבית האסורים. וכיוון שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו בגלות ואנחנו הגורמים לגלות, אז לכן הוא לא יכול להתיר את עצמו. מה זה אומר? אומר רבי שמעון: ופורקנה דילה דאי היא תשובה אימה אלה. אז איך אפשר לשחרר את הקדוש ברוך הוא ממאסרו? על ידי עשיית תשובה. התשובה נקראת אימה אלה בעולמות העליונים, והיא
תלויה בידינו. אנחנו יכולים לשחרר את הקדוש ברוך הוא ממאסרו. מה זה מאסר? זה כאילו קבלנו את ידיו בעוונות שלנו, ואנחנו לא נותנים לו את הכוח והיכולת כביכול לשחרר אותנו. כי כך הדין. מידת הדין מקטרגת, והיא אומרת, עם ישראל לא ראוי לגאולה. הם עושים עוונות, הם לא רואים לגאולה, אז כביכול אנחנו קושרים לקדוש ברוך הוא את הידיים, ולא נותנים לו כביכול להציל אותנו ולגאול אותנו. נו, אז מה העצה? כתוב ויפן כובחו. אם איתמן נתער בתיובתה לתברה בית אסורין דלהון. הקדוש ברוך הוא מסתכל לכאן ולכאן, מחפש אם יש מישהו שיתעורר בתשובה, שיעיר בתשובה, לשבור את בית האסורים של עם ישראל, שהם אסורים בתאוות, בכל התשוקות של העולם, בממון, בכסף, בשטויות. אם יש מישהו שיכול לעורר, ואז יאמר ויתקיים בו הפסוק לאמור, לאסורים צאו, ולאשר בחושך יגלו. ואז כל אלה שאסורים מאסר התאוות והחומר של העולם הזה יאמר להם צאו, ואלה שבחושך שחושבים שהם באור יאמר להם יגלו. ויפן כובחו וייר כי אין איש, אלא איש לדרכו פנו. כולם עוסקים בעסקים שלהם, בדרכים שלהם, כל אחד פונה לממונו, לביצעו מקצהו. רק בצע של זה העולם, לירש את העולם הזה, כולם חושבים. ואלה אינם אנשים שנקראים מהצד שנאמר בהם אנשי חיל, יראה אלוהים, אנשי אמת, שונאי בצע. אלה לא אנשים שהתורה הגדירה אותם אנשי חיל, יראה אלוהים, אנשי אמת ושונאי בצע. הדברים האלה יצאו מפיו של הקדוש הזה, רבי שמעון בר יוחאי, וגם עתה שפתותיו דובבות בקבר, והם ירדו לעמקי לבבנו, שמענו ותרגז בתננו, זחלנו ונראה מאוד לנפשנו, ואמרנו, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה, איך נעלה בבושה לחיי העולם הבא? מה נאמר? מה נצטדק לפני מלך העולם? ככה מספר רבי אלעזר הזיקרי, וככה הראה לנו פעמים רבות. וכששבנו לעיר, בהבלי הזמן נשתומם ליבנו בצרותינו, כי רבות אנחותינו, בים הולך וסוער עלינו. מה קרה? אחרי שכל כך התפעלנו ובכינו ואמרנו שחייבים לעשות משהו, כי אחרת אנחנו נעלה אוי ואבוי לשמיים, ושמה תהיה לנו בושה, כי מה נאמר, מה נצטדק, שלא פעלנו ולא עשינו מאומה כדי לשחרר את הקדוש ברוך הוא ממאסרו וכו', מה נגיד? ואז שחזרנו לעיר והיה לנו שוב פעם ההבלים של העולם עם הצרות הרבות שיש לכל אחד ועם כל ההנחות, והים הולך וסעור מכל הצרות והכל, עוד פעם שכחנו מהדברים עד לפעם הבאה. וככה כמה שנים, כל פעם זה היה חוזר על עצמו. ונשאלת שאלה, הנה אתם רואים עכשיו, רחמנא ליצלן, אנחנו נמצאים במצב, שלושה בחורי חמד נחטפים על ידי שונאי ישראל, והיום כל מחיר שיגידו המשפחה ודאי תהיה מוכנה לתת, וגם אנחנו נהיה מוכנים לתת. הרי בשביל גלעד שליט שחררו כמויות אדירות של מאות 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 של מחבלים רוצחים והכל, והנה הם חזרו עכשיו לחטוף. חלק מאלה זה אלה שחזרו לחטוף, והם מוכנים היו הכל לעשות. ואם זה היה תלוי בכסף, אז שינקבו סכום, יגידו 10 מיליון, 100 מיליון, ייתנו להם ויגמרו את זה על המקום. ונשאל את השאלה, אם הבן נחטף
תראו איך עם ישראל מתאחד, כולם רוצים להציל ולעזור ולהתפלל ולעשות כל מה שרק אפשר, וזה מובן וזה ברור, כי אף אחד לא היה רוצה להיות במצב הזה. נו, אז אני שואל שאלה, לפי רבי שמעון בר יוחאי, יש פתרון קל מאוד, לא רק לשחרר את החטופים, לשחרר אותנו מהאויבים, לשחרר אותנו מהצרות, מהמחלות, מהמלחמות, מהכל לשחרר אותנו, ולהביא את הגאולה, מה צריך? רק לשחרר את הקדוש ברוך הוא. אם נשחרר אותו, הוא ישחרר אותנו, אבל אנחנו קובלים את ידו. צור ילדך תשי, הקדוש ברוך הוא, אתה מתיש את כוחו, במה אתה מתיש את כוחו? אתה עושה עבירות. איך יש לו פה? הרי הוא קבע שהעולם מתנהג על פי דין. הוא אלוהי המשפט. אם אתה זכאי, אז הוא יוציא אותך. אם אתה חייב, הוא לא יכול. אין איפה ואיפה. אז אם עם ישראל חוטאים וחייבים, הם צריכים לקבל עונש. פרשת השבוע ראינו. רק לשון הרע אחד. על הארץ שאמרו 10 מרגלים, מה קרה? כל הדור שלא מחה בהם ואמר השם צודק, הארץ טובה, הוא אמר, עלי רשת הארץ, לא יתייצב איש בפניכם. מה יש לדאוג? אם השם אמר, אנחנו צריכים רק לעשות. התחילו בוכים. מה? מה? אנשי ענק? מה זה ענקים? ואני בעינינו כחגבים. ארץ אוכלת יושביה. כולם מתים. הלוויות בכל מקום. מה זה? פירות משונים. אשכול צריכים לקחת אותו במות בשניים. מה הולך פה? נבהלו כולם, אמרו זה ארץ לא טבעית, התחילו לבכות, לא רוצים, לא רוצים, נתנה ראש ונשוב המצרים, רוצים לעזור למצרים, עזוב, עזוב, לא רוצים לחיות בניסים כאלה גדולים והכל, די, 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 רוצים לחזור, פוחדים. נו, מה אתם אומרים? היו צריכים להוכיח אותם ולומר להם, רבותיי, השם אמר, אתכם שלחו לרגל את הארץ, תגידו רק מה יש שם. אבל אל תכניסו את הדעות שלכם האישיות. הדעות האישיות נבעו מפוליטיקה. איזה פוליטיקה? הם היו אנשיים. והם פחדו. פחדו שיגיעו לארץ, יהיה בחירות. ואז יבחרו אחרים. אז הנקודה הזו בתוך ליבם של הנשיאים המרגלים, היא שתתה את הכף לראות את הכל שחור במקום לראות את הכל לבן. אז נגיעה קטנה, עבירה אחת, לשון הרע אחת, על ארץ ישראל, על אבנים ועצים, גרם שכל הדור ההוא מתו במדבר. הדור הזה לא נכנס. אתם לא רציתם, רציתם לחזור למצרים? אתם לא תגיעו לארץ, רק הדור הבא, הבנים שלכם ייכנסו. אבון אחד, מה אנחנו שכל יום עושים? מיליונים עוונות. מיליונים. רק המצעד השרוח הזה בתל אביב. מיליונים. להכעיס את הקדוש ברוך הוא. מה נעשה? אז מה היה צריך להיות לנו? אתם יודעים איזה עונשים היינו צריכים לקבל? מה עושה הקדוש ברוך הוא? מדי פעם תן לנו זריקה. שנתבונן. שנראה שצריך סיוע אלוקי, צריך חסד משמיים, בשביל שנתעורר. אבל יש פתרון קל. איך מתירים את השם, אומר רבי שמעון בר יוחאי? אומר בתשובה. אם עם ישראל עושה תשובה, מתירים את הקדוש ברוך הוא. והקדוש הוא אומר, אני מחפש, מי מוכן לעשות את זה? ואיפן כה וכה, וירקיין איש. כל אחד עסוק בכסף שלו, בכבוד שלו, בשררה שלו, אף אחד לא מעניין אותו. אז אומר רבי אלעזר הזיקרי, אני, ותרגז בתננו, היינו בוכים, אומרים זהו די, הולכים, הופכים את העולם, עושים כך וכך וכך וכך, מגיעים הביתה, והכל נשכח באבלי הזמן. אבל הוא כותב בהקדמה, ויהי היום, הגיע היום. הגיע היום, אולי גם היום. אולי גם היום. ויהי היום, אמרנו עת לעשות לאדוני אלוהינו יתברך, הבטיחנו, הבא לטהר מסייעין אותו, כל מי שיבוא לטהר לפני השם יתברך, הקדוש ברוך הוא מסייע לו, שהוא יצליח לטהר,
ואמר, פתחי לי אחותי רעייתי. מה זה פתחי לי? פתח קטן כשל מחט. ואני אפתח לכם כפתחו של אולם. כנגד כל פתח קטן שאנחנו פותחים בלב שלנו לקדוש ברוך הוא, פתח קטן של מחט, כמה זה? מיקרוני. כמו יפתח כפתחו של אולם? פי מיליונים. פי מיליונים ייתן לנו סייעתא דשמיא על כל פתח קטן. אחרי שראינו את זה, לכו ונשוב אל אדוני בכל עוז, וגם נשיב רבים מעוון. החליט רבי אלעזר הזיקרי והחברים שלו, זהו. מהיום אנחנו הולכים, נשוב אנחנו בעצמנו אל השם, בכל עוז וגם נשיב רבים מעוון. כאשר ציווה אותנו השם יתברך. במה קרה? פה צפת, עשינו חברה קדושה, קראנו שמה סוכת שלום. ורבים מתקבצים לשוב בכל יום, והתחילו לזרום הרבה יהודים מכל המקומות, אל החבורה הקדושה הזאת שהוא הקים, ובאים בשביל לחזור בתשובה. גם מעת לעת העבד דורש בכל קהל וקהל על התשובה. גם הוא בעצמו החליט שהוא עבד השם, הולך ממקום למקום בשביל להחזיר אנשים בתשובה בכל קהל וקהל. וגם אגודה אחת חברים מקשיבים יחדיו, ימי המעשה סגורים, הומים קיים על התורה ועל העבודה. אז קבוצה אחת, אגודה אחת החליטה שזהו, הם חברים מקשיבים יחדיו, סגרו את ימי המעשה, לא הולכים לעבודה, ובאים ללמוד, הומים קיים על התורה ועל העבודה, כך באופן קבוע. ואז אמרתי מלכות הדרכיעה, כן, מלכות הדרעה, מלכות שמיים כמו מלכות בארץ, ונשלוח ספרים על דבר כבוד שם המלך הקדוש, שאין כמו... התחלתי לשלוח ספרים בכל הארץ, להגיד את כבוד שם המלך הקדוש, שאין כמו. מה זה גרם? ויחרדו בנים מים קצות הארץ, ונחרדו לשוב בכל לב מעוון אליו יתברך, והתחילו להתחזק במצוותיו לעשותם. כי הקדוש ברוך הוא אמר, קרא בגרון אל תחסוך, כשופר הרם קוליך. בכל העם ישמעו ויראו. אתה תעשה את שלך, ואני אדאג לשאר. נו, וזה חילי לעשות בשם אלוהי ישראל. כל שעון מעיר, כל השם לעיר קורא, וככה הוא התחיל, לכו נא ונבחה, יאמר השם, שמעו ותחי נפשכם. ועכשיו תשמעו מה הוא מסביר לעם ישראל, וזה הסבר בשבילנו. תקשיבו מי אנחנו. מי אנחנו וכמה אנחנו רחוקים מלהבין את ערכנו, ומה נעשה בעבורנו, וכמה השם אוהב אותנו וכו'. וכך הוא מסביר. אהובי עליון, העם בחר לנחלה לו בעולמו, מכל העולם הקדוש ברוך הוא בחר אותנו, העם הזה, להיות לו לנחלה. מנורת זהב כולה שבעה נרותיה. מי הם השבעה נרות במנורה? שלושה אבות וארבע אמהות. זה מה שכתוב, כסף צרוף מזוקק שבעתיים. אדם שת נוח ושם אברהם יצחק ויעקב, ויעקב הוא הזיקוק הנכון. וכך כתב הרשב"א בביאורו לאגדות בתענית ה' ב', אצל אגדת יעקב הנה לומד כלפי הזרע, וזה נכון. והם הגזע הקדוש, ובו חשק השם ביעקב אבינו, ויבחר בזרעו אחריו, ואחרי זה ממצרים גאלם, אחרי שהיו 210 שנה במצרים בעבדות, ממצרים גאלם באותות ומופתים גדולים לעיני כל העולם כולו, וקרא להם את הים, וטיבע את אויביהם, ועל ידי הפלאים הגדולים ושינוי סדרי בראשית, ידעו באמת כי השם האלוקים יוצר בראשית אין עוד מלבדו, בשמיים ממעל ועל ארץ מתחת, שנאמר וידעתם כי אני אדוני. זאת אומרת, עשרת המכות שהיו במצרים הוכיחו שיש אלוקים שולט בעולם ומשנה את הטבע כחפצו, כי הוא שינה את כל הטבע שם.
ואז ידעו כי אני השם. אחרי זה מה? הביאם לסיני, ונתגלה להם באור שכינתו, ודיבר אליהם פנים בפנים, ונתן להם תורת אמת, נמצא בידם פדיון נפשם וגופם. זאת אומרת, הקדוש הוא פדה אותם ממצרים בגופם, ופדה את נפשם שנתן להם את התורה. והבדילה מכל גוי הארצות הקדמונים שהלכו בחשיכה, עובדי אלילים, אילמים, הבל המה מעשה תעתועים. והקדוש ברוך הוא הולך לפניהם יומם בעמוד ענן, לנחותם את הדרך, בלילה בעמוד אש להעיר להם, והוליך אותם 40 שנה במדבר, במקום שיש בו נחשים, שרפים, עקרבים וצמאון, והקיף אותם בענני כבוד, ולא היה שום שטן ושום פגע רע, והוריד להם מן מן השמיים, מבאר מן הארץ, ולא חסרו כל דבר 40 שנה. גן עדן עלי אדמות במקום שהוא מדבר וציע. בנים גידל ורומם, נו ומה קרה? והם פשעו בו. כמה ימרוהו במדבר? יעציבוהו בישימון. יעשו עגל בחורב, וישתחוו למסכה. ויומר בפיו להשמידם, לא מליבו, רק בפה הוא אמר, כאילו להשמיע שהם ראויים להשמדה. גם בפיו רמז למשה רבנו עבדו, להתחנן לו עליהם, כשאמר לו, אני חליב ויחר אפי, כאילו זה תלוי בו. ואז התחזק משה, ויחל משה פניו יתברך. ומה אמר לו השם? סלחתי כדבריך. ולראיה כי מחל להם מחילה גמורה, ואהב אותם אהבה גדולה, באהבה לא זזה ממקומה, עשה את כל עם ישראל דגלים כמו המלאכים בשמיים. איש על דגלו בארבע רוחות, והשכינה הולכת ביניהם, ומשכן מלא מאור נוגה, דוגמת מחנה מלאכיו, מיכאל, גבריאל, רפאל, נוריאל, והוא באמצע. ומספר הפקודים של כל דגל של מטה, כמספר הפקודים של מלאכי השרת כדגל של מעלה, כמו שמובא בזוהר הקדוש. להורות שהוא אלוקנו, הוא אבינו, ואנחנו עמו ועבדיו, בניו כשתילי זיתים סביב לשולחנו. ורצה הקדוש ברוך הוא תכף להנחיל לנו את הארץ הטובה שנשמע לאבותינו, תוך שלושה ימים. שיצבי לכל הארצות. מה קרה? הבנים פשעו בו. וירגנו באוהליהם. והם עשו בארץ חמדה. כשבאו המרגלים, הם התחילו להתלונן ולבכות בחייה של חינם. מתי זה היה? בתשעה באב. אמר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בחייה של חינם. אני הבטחתי ארץ טובה ואתם בוכים שאני מבטיח לכם ארץ טובה. אני אומר שלא היית יצב איש בפניכם ואתם נצחו את כולם ואתם בוכים. אני אומר לכם עלי רש, הכל מוכן. אני השארתי לגויים שיכינו את כל הארץ, את כל המטעים והקרמים והפרדסים והכל, שהכל יהיה מוכן שתבואו לארץ חמדה, אתם מועסים בה? אתם תבכו בחייה לדורות, תשעה באב יהיה לדורות, חורבן בית ראשון, חורבן בית שני, גירוש אנגליה, גירוש ספרד, פתיחת מלחמת העולם הראשונה, כל אלה בתשעה באב. אתם תבכו לדורות, עד היום אנחנו סובלים, כולל החטיפה, כולל הכל מחטא המרגלים. מאסתם ארץ חמדה. מאסתם ארץ חמדה. ועם כל זה, למרות כל זה, לא הפר את בריתו עמהם, אך את בניהם הקים תחתם, והנחיל הבנים את הארץ. ולא בחרבם, ולא בקשתם, כי אם בכוחו הגדול, כי אף שבכל מלחמות העמים שנלחמו אלו עם אלו, כתוב סוס מוכן ליום מלחמה, אבל ולאדוני התשועה. מכל מקום הדבר הוא נסתר. אבל במלחמה של ישראל עם 31 מלכים שלחם נגדם יהושע, הדבר היה בגלוי ונודע לכל כי השם נלחם להם. נכנסו לארץ, הקיפו את העיר יריחו. אי אפשר להיכנס לעיר, סגורה ומסוגרת. מה עשו? איך ניצחו אותם? אמרו עלינו לשבח,
לאדון הכל, ישר והפוך, שבע פעמים, תקעו בשופרות, והפילו את החומות. נפלה חומת העיר תחתיה, ונכנסו בעיר, ושרפו באש. ועמדה חמה להם, לעיני כל העולם, בדיבור קל שאמר יהושע, שמש בגבעון דום, וירח בעמק הילון. ואחר כך דוד, שהוא הקטן, עם יפה עיניים, האח הקטן באחים, עם יפה עיניים, לא לומד במלחמה, מסר השם בידו את הפלישתי, איש מלחמה מנעורה ואין כמוהו. ועוד העיד הכתוב על דוד המלך, שהיה מפיל 800 חלל בפעם אחת. בכמה נפלאות, אין להם מספר, עשה עמנו יתברך, ניסים הכתובים בכל ספרי הנביאים. ואחר כך המליך עלינו מלך צדיק, חסיד וקדוש, את דוד עבדו, והציל עליו רוח קודש, ושר שירים מפוארים, ונתן לו השם יתברך בן חכם לא היה כמוהו בעולם, והמליכות תחתיו בכיפה שלמה המלך, וכל העמים עבדו אותו והשתחוו לו, והוא בנה את בית המקדש לאלוקנו בירושלים, שזה באמצע ארץ ישראל, ועם ישראל בארבע רוחות, כמו הדגלים במדבר, כשתילי זיתים סביב לשולחנו. מה קרה? וכי פשעו בו, היה שולח להם עבדה ונביאים, השכם ושלוח להתרות בנו, שנשוב ולא שמענו. וכשהייתה מתמלא צעת הפשעים, הרס בעברתו את המקדש, וזרה אותנו בארבע כנפות הארץ, סביבות ירושלים מרחוק. וכשאנחנו עומדים להתפלל, פנינו נוכח המקדש, ממזרח וממערב, מצפון ומים. אם כן, עדיין אנחנו כמו דגלים. ואם הגופות רחוקות, הלבבות קרובות, והיו עינינו וליבנו שם כל הימים. אבל אשמים אנחנו, ועדיין לא שבנו מטעויותינו, ולכן מתארכת גלותנו, ומוצאות אותנו צרות רבות ורעות. לא שלבנו, לא שקטנו, לא נחנו, ביבוא רוגז מעת לעת ומפקידה לפקידה. גירושין, שמדות, חרבות שלופות. מי נתן למשיסה יעקב ישראל לבוזזים? הלא אדוני, זו חטאנו לו, במצוות לא תעשה. הלכנו עמו בקרי בדרך ערי, וברפיון ידיים במצוות עשה. אוי לנו, שלא הוכשר הדור, ולא טובים אנחנו מאבותינו, ואנחנו לא בטוחים מגירושין, ושמדות אחרות, וחרב היונה, וכוסות של תרעלה ששתו אבותינו. וראיתי את גדול הדור, מורנו הרב יוסף קארו, זכרונו לחיי העולם הבא, מצר ודואג, על זאת בימיו, ובת כל משמיים יוצאת לרבים בכל יום, שובו בנים שובבים, שובו בנים שובבים, ארפה משובותיכם, ככתוב בזוהר הקדוש פרשת נשא, ואפילו שאתה לא רואה, המזל שלך רואה, גם ליחיד הקדוש ברוך הוא קורא, כל קורא מסעיר מל לך נרדם, קום קרא אל אלוהיך, אבל אין מקיץ ומתעורר להחזיק בו. כולנו כצון טעינו, איש לדרכו פנינו, איש לביצעו מקצהו, כולם דואגים רק לעצמם, ממונם וכבודם. גם רעתנו רבה, כי לא נשים על לב. איך אנחנו חיים בנס וקיימים? כי בכל דור ודור עומדים עלינו לחלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. ככתוב ואף גם זאת ביותם בארץ אויביהם, לא מאסתים ולא גאלתים לחלותם. וניסים גדולים עושה עמנו בכל דור ודור. מיום שהגלה אותנו מארצנו, והניסים גלויים, ולא עשה כן לכל גוי, וגם לכל יחיד ויחיד עושה ניסים רבים. ואנחנו כפויי טובה. אתם רואים מה קורה מסביבנו? ארגון טרור קטן, דעש. אלפים, אולי עשרות אלפים בודדים, כובשים את עיראק. עוד ימים ספורים,
הם יכולים לכבוש את כל עיראק. איך יכול להיות ארגון טרור כובש מדינה? עם צבא, עם מטוסים, עם טנקים. אף אחד לא מפעיל נגדם כלום, כולם בורחים, כאילו רוחות. איך זה יכול להיות? כל המזרח התיכון מסביבנו רותח. ואנחנו יושבים פה, ובינתיים בשקט, אם הם היו מפנים את כל האנרגיות שלהם כלפינו, שם רחם היה פה. והשם נותן להם להסתכסך ביניהם, שהם הורגים סונים, דעש הורגת נוסרה, נוסרה הורגת בוסרה, וכל אחד הורגת כל אחד, והשם מרחם, וזה גועש וגועש, והתוכנית בסוף, אחרי שהם חסלו אחד את השני, להגיע אלינו. נו, אז מעוטטים לנו, לא? זה לא לעולם חוסן, לא תמיד נשאר ככה. ובפרט שאנחנו מלאים עוונות כרימון, לא מצוות. אז מה יהיה? אז הוא אומר לנו, הוא אומר לנו לפני 500 שנה כבר, שאנחנו כפויי טובה. כי אמת, נכון, יש תרדות של גלות, ויש דוחק השעה שאין כסף, אנשים מסכנים, ועוני, וזה לא נותן לנו להשיב את רוחנו, והם בטלים תורה מעוני, אבל זה בגלל שביטלנו אותה בעושר כשהיינו במלכותנו, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך, בשמחה ובטוב לבב מרוב כל, מה יהיה העונש? ועבדת את אויביך בעירום ובחוסר כל. ולא גזר עלינו מלכנו גלות, רק 1,000 שנים. כמאמר הנביא נתנני שוממה כל היום דבה יום, זה יום של הקדוש ברוך הוא, אבל לא התעוררנו לתשובה, נתארכו ימי הגלות עוד 50 יום, עוד 500 שנה, והנה כבר אנחנו למעלה מ-2,000 שנה, ועוד לא מתעוררים. אבל נזכור את מה שהושע הנביא ניבא, אחר ישובו בני ישראל וביקשו את אדוני אלוהם ואת דוד מלכם ופחדו אל אדוני ואל טובו באחרית הימים. כל איש יחרד מפני פחד השם ומהדר גאונו. נחפשה דרכנו ונשוב עד השם, נפקח את עיני שכלנו ונראה ששלוש דברים הם קוראים אותנו. אחד, יש לנו חסרון ידיעה את האלוקים, כמו שכתוב, ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו. ישראל לא ידע ועמי לא התבונן, אוי ואבוי. שור מכיר מי קנה אותו, חמור לא מכיר מי קנה, אבל לפחות את האבוס הוא כן מכיר. ישראל לא זה ידע ולא התבונן. איך לא יודע עם ישראל מי זה האלוקים שלו שהנהיג אותו עד עכשיו 1,000 שנים? אז זה דבר ראשון. דבר שני, אומר כאן וכתוב, כי הביל עמי אותי לא ידעו, וכתוב ותופסי התורה לא ידעוני. דבר שני, עצלותנו ורפיון ידינו במצוותיו יתברך. לא רודפים אחרי המצוות. אם עושים אותם, אז עושים אותם בעצלות וברפיון ידיים. ככה דרך אגב, אגב אורחה, ולא לוקחים את זה ברצינות. דבר שלישי, זה עדר התשובה לתקן את אשר עיוותנו לרפא את מזבח השם הארוס. שלושה דברים אם כן. אחד, לא מכירים את השם כמו שצריך, לא יודעים אותו. דבר שני, עצלים ורפואים בעבודת השם. ודבר שלישי, לא חוזרים בתשובה. לכן אנשי לבב שימעו לי, ואיש את רעהו יעזורו. אני קורא את הקריאה הזאת בשמו לציבור פה ולכל עם ישראל. לכן אנשי לבב שימעו לי, ואיש את רעהו יעזורו, ולאחיו יאמר חזק. על 3 אלה נדעה, נרדפה לדעת את השם. 3 הדברים, נדע את השם, לא נתרפא במצוות, ונשוב בתשובה. ואחרי מצוותיו, תרדוף נפשנו כמו אריה שואג. בתשובתו הרמה נעשה, גם תשובה ברמה ובגאון, בנעלה במעלות, עד אשר חטאינו כשלג ילבינו, והם יעשו כזכויות, מור ואהלות קציעות כל בגדותיך. ואני, הוא מסכם את ההקדמה לספרו החרדים,
ואני עפר רגליכם אל עזר בן כבוד רבי משה בן החכם חסיד הקדישה כבוד רבי עזר הזיקרי נשמתו עדן, נתתי ליבי לא לכבודי ולא לכבוד בית אבא אלא לכבוד מלכו של עולם לחבר חיבור קצר, זה הספר הזה שהוא כתב החרדים, על שלוש אלה, להכיר את הבורא, לא להתרשל במצוות ולעשות תשובה. למען ירוץ הקורא בו, בו ירוץ צדיק ונשגב. ותחילה אני אומר בו, מזהר מידיעת מלכנו. אחר כך אזכיר את המצוות שאפשר לנו לקיים אותם בגלותנו, ואחר כך אחתום בעניין התשובה בעזרת השם. אף על גב שידיעת השם והתשובה, שתי מצוות עשיהם, מכל מקום הם עיקר ושורש, הכל וראוי לסיים אותן לעצמן. לכן אמרו זיכרונם לברכה, תרי"ג מצוות נתנו משה בסיני. בדוד ועמידן על 11, בחבקוק ועמידן על 1, שנאמר וצדיק באמונתו יחיה. זאת אומרת, המאמין באמונה שלמה, מצווה זאת, אם הוא מקיים אותה כמו שצריך, את כל התרי"ג מצוות הוא ישיג. ועל מצוות התשובה נאמר, והשיבו וחיו. יש לו המשך עוד בהקדמה, אני עוצר פה. מה הוא אומר? הוא אומר, והשיבו וחיו. אתם רוצים לחיות? אתם רוצים לנצל מכל הצרות? אומר הנביא יחזקאל, בי"ח למד ב', והשיבו וחיו. אם תשיבו בתשובה אחת השני, אתם תחיו בעולם הזה ולעולם הבא. זאת אומרת, אדם צריך לדעת שהדבר הזה הוא דבר אדיר, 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 אדיר. אבל מה לעשות? אנשים מזלזלים, לא מבינים, לא מסתכלים לחם, ואחר כך רחמנא ליצלן קוראים אסונות מכל הסוגים, באופן הפרטי, באופן הכללי, באופן הציבורי, המדיני, הביטחוני, בכל מצב. אחר כך פתאום כולנו מתאחדים סביב צרה אחת משותפת. למה לא יכולים בחיי יום יום, בלי שיחטפו שלושה יהודים, למה לא יכולים להתחבר? למה? כי כל אחד רודף אחרי הממון לביצעו, לביצעו מקצה. גם החשובים שבעם, רק כסף, ראיתם? רצו להיות נשיאים כמה. מה גילו אצל כמה? שכל אחד דאג לעצמו. בתפקידים שהיה, זה סידר לו כמה דירות, וזה סידר לו כמה, וזה סידר את העוזרת, והוא סידר את ההוא, וזה סידר את זה, וכל אחד מסדר משהו אחר. כל אחד דואג לעצמו. ובאמת, אם היו מפשפישים בכולם, היו מוצאים אצל כולם. כי כבר אומר לנו את זה רבי אלעזר הזיקרי בזמנו, ורבי שמעון בר יוחאי אמר את זה בזמני זמנו, לפני 2000 שנה. למה הגאולה מתעכבת? כי כל אחד דואג רק לעצמו. אבל אם כולם יתנו לב, כמו שעכשיו כולם רוצים בהצלת החטופים, אז למה לא נדאג לכולנו שאנחנו חטופים אצל יצר הרע? חטף אותנו, לקח לנו את הלב, כמו שכתוב, ויקח קורח. מה לקח? לא כתוב, ויקח קורח. ודתן ואבירם, לא כתוב מה לקח. אבל אומרים חכמים, לקח אותו הלב שלו. ויקח קורח, מה ייקחך ליבך? הלב לקח אותו, הוא נשבע על ידי הלב שלו. מי יושב שם בלב? יצר הרע יושב על מפתחי הלב. והוא שווה שבועים, ואנחנו שבועים שלו. והוא רוכב עלינו, ואומר לנו, תעשו ככה, תעשו ככה, תעשו ככה, והוא מרהיג אותנו. במקום שאדם ישלוט בשכלו על הלב שלו, השכל ישלוט על הרצונות, הרצונות שולטים על השכל. והרצון אומר רק לשכל, איך אני אשיג את הרצון? במקום שיגיד השכל לרצון, לא, זה רצון, לא נקי, לא יפה, זה לא, לא, בדיוק הפוך. במקום שהנשמה תשלוט על הגוף, הגוף שולט על הנשמה. נמצא שהסוס רוכב על הרוכב. אם היינו רואים את התמונה, היינו מתעלפים מצחוק. היינו רואים
בן אדם שסוס רוכב עליו. איי, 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 פעם מעשה בתימן. ויהודי אחד סיפר לי, הוא היה נער, אמר לי שהוא חזר בתשובה מהסיפור הזה. חתן וחלה התחתנו. והיה להם חמור אחד. אז אחרי החתונה הם חוזרים לכפר. אז החתן רכב על החמור והכלה הלכה אחריו. פגשו אנשים בדרך, אז אמרו, לא יפה, כלה, כבר ביום הראשון, אתה נותן לה ללכת ברגל. הוא אמר, דברים של טעם, ירד מהחמור והרכיב את הכלה. אז הכלה הייתה על החמור והוא הולך ברגל. אחרי מרחק מה, ראו אותם אנשים נוספים ואמרו, יואו, איזה מסכן החתן הזה, כבר ביום הראשון היא רוכבת על החמור והוא הולך ברגל, מה יהיה הלאה? אמר, גם אלה צודקים. אמר לה, תרדי, תרדי מהחמור. והלכו שניהם והחמור לידם. עברו אנשים, אמרו, אה, אנשים יש להם חמור והם הולכים ברגל, אין להם שכל, מה זה? אמר, הם גם צודקים, עלו שניהם על החמור. רחמו בדרך. עברו אנשים, אמרו, מסכן, חמור קטן, צער בעלי חיים, שניים רוכבים עליו. אמרו, באמת הם צודקים, לקחו את החמור עליהם. הלכו בדרך. פגשו אותם אנשים, אמרו, תראה שלושה חמורים. מה שלא תעשה, יגידו שאתה חמור. אם אתה לא יודע מה נכון לעשות, אתה תצא חמור. תמיד זה יגיד כך, וזה יגיד כך, וזה יגיד כך, וזה יגיד כך. מי אומר מי נכון? התורה אומרת, יש מי שברא אותנו, בורא עולם, והוא אומר מה נכון. הוא אומר קודם כל מי החמור ומי הרוכב. הוא אומר החמור זה הגוף, והרוכב זה הנשמה עם השכל. זה הרוכב, וזה החמור. ואצלנו זה עובד הפוך. החמור אומר לשכל איך אני משיג את מה שאני רוצה, ולוקח אותו לאן שהוא רוצה. והבן אדם גם מרגיש לפעמים שהוא לא עושה מה שצריך, וזה, מה אני אעשה, מה אני אעשה? אתה יודע כמה פעמים רציתי לעשות כמה? לא יכול, לא יכול. לא יכול, אני אומר, רציתי להפסיק עם זה. לא יכול. מה זה לא יכול? הוא נשלט, הוא שבוי, הוא חטוף. כולנו חטופים. מי חטף אותנו? יצר הרע. אפשר להשתחרר ממנו. אנחנו כולנו מתפללים עכשיו לחטופים, מקבלים קבלות לחטופים. חלק מחפשים אותו פיזית, חלק ככה וחלק ככה. כל אחד משתדל. שלושה חטופים, יש פה עם חטוף, עם שלם חטוף. אם אנחנו נדאג לעם הזה, לא יהיו חטופים, בכלל לא יהיו. ואז נבוא לגאולה, נגאל וגמרנו. אז למה שלא נדאג באמת סוף סוף, אם כבר? אם כבר קרה שכולנו מתאחדים סביב דבר אחד, נתאחד סביב כולנו. כל הזמן יש מחלוקות בעם הזה, כל הזמן מריבות, אלה נגד אלה. הנה עכשיו אמרו שזה וזה וזה, השמאל ישר יצא. מה? החטופים אשמים. מי אמר להם לתפוס טרמפים? באמצע החטיפה, כל עם ישראל דואג להביא אותם, כבר אומרים הם אשמים, שיסבלו. שיחלצו את עצמם. מה פתאום שמזבז עליהם כסף עכשיו? כל העם וכל הצבא וכולם צריכים לזבז כסף בגלל שהם עשו טעות? מי אמר להם לכת בשתיים, בעשר בלילה, לתפוס טרמפים בלילה? הם עוד לא יודעים איך תפסו אותם. הם כבר דנו אותם, שפטו אותם, האשימו אותם, הכל העיקר לתנער. אז אפילו בצב כזה יכולים אנשים, במקום ללמד זכות, במקום להתחבר, רחמנא ליצלן, עוד לקטרג. הקדוש ברוך הוא מדי פעם רואה שאנחנו בפירוד, הוא שונא את זה, הקדוש ברוך הוא שאנחנו בפירוד. הקדוש ברוך הוא נתן לנו פרשה שלמה, נקראת פרשת ניצבים, אתם ניצבים היום כולכם, אחרי פרשת הקללות.
איך אתם יכולים להיות ניצבים? אחרי כללות, 98 כללות שכתוב בתורה, וכל כללה זה מהקדוש ברוך הוא. אפשר לעמוד מכללה אחת, אפשר לעמוד. כללה אחת הוא נתן לאדם הראשון, בזעת הפך תאכל לחם, תראו עד עכשיו כמה אתם עובדים. מכללה לפני כ-6,000 שנה, תראו איך זה עובד. כללה אחת. עד שאדם לא מספיק לו כללה 8 שעות, הוא גם לוקח כללות נוספות. בקש שעות נוספות. נו, זה כללה אחת, והוא כלל את אדם הראשון 10 כללות, ואת חווה 10 כללות. הנה הנשים יושבות פה, קשה או קל לידת? קשה, מאיפה זה בא? מהכללה של חווה. ובפרשה לפני ניצבים, כי תבוא, מה יש? 98 כללות. עד שתאכלו את בניכם ובנותיכם גם. אז איך אפשר לעמוד מול הכללות? אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתם ניצבים, ניצבים היום כולכם, אז אתם תוכלו לעמוד בפני הכללות. אם אתם מפורדים, לא תוכלו לעמוד. תקחו גיבור הכי גדול, גיבור הכי גדול, תנו לו חבילה של קש גדולה כזאת, מגולגלת, הרבה קשים דקים, תגידו לו, תשבור אותה ככה. הוא לא יכול, גם גיבור גדול לא יכול לשבור את כל הקש ככה. תנו לאדם חלש, כל קש בנפרד, ילד, תנו לו, כל קש, הוא שובר, שובר. כשנפרדים אפשר לשבור את כולם, את כולם אפשר לשבור. אבל אם מאוחדים כולם, אפילו שכולם חלשים ולא כולם צדיקים, אבל כולם אגודה אחת, אתם ניצבים היום אם אתם כולכם. שום כללה לא תחול עליכם. אני רוצה לראות אתכם באחדות. זה מה שאומר הקדוש ברוך הוא. וזה הסוד הגדול. לפני כמה זמן, היה בלגן, מריבות, מחלוקות, צרות, הכל פה ושם, הביא הקדוש ברוך הוא קרה. אתם זוכרים 3 ימים? יום חמישי עד יום שני, אנשים תקועים בשלג, שירד שלג פה בארץ, כבר שכחנו, נכון? אבל 3 ימים כולם נתקעו, לא יוכלו לצאת למכולת. אם השם היה ממשיך עוד 3 ימים, היו מתים אנשים, כמו באמריקה. אחרי שאצלנו 3 ימים, באמריקה לגלגה עלינו, אין דינה קטנטונת, אין להם אמצעים, לא יכולים לפלס אפילו את השלג, הביא להם הקודש ברוך הוא, חודשיים רצוף, הקפיא אותם מינוס 25. אתם צוחקים על הילדים שלי, אני אראה לכם מה אני אעשה לכם. ייבש אותם. אז זאת אומרת, באותה שעה כולנו היינו מאוחדים, כולם דואגים, מי נתקע, מי לא נתקע, איפה פלוני, מה איתו, מה קרה, זה, איך, אני אגיע אליך, אני אביא לך לחם, אני אביא לכם חלב, ילדים, תינוקות, אין להם איפה להביא להם, מטרנה וזה, פתאום כולם מסייעים לכולם. אז כשהשם מביא לנו צרה, אנחנו מתאחדים, עוברת הצרה, אנחנו עושים צרות לבד. ואז השם מביא עוד צרה, משום פעם מתאחדים. נו, אז אולי ננצל פעם אחת כבר צרה משותפת, שנתאחד תמיד וגמרנו. אבל למה זה לא מחזיק מעמד? כי אין לנו מכנה משותף רק הצרה. אבל אם נבין שהצרות באות בגלל שלושת הדברים שאמר רבי אלעזר הזיקרי, שאנחנו לא מכירים את הקדוש ברוך הוא בכלל, ושאנחנו מתרשלים בתורה ובמצוות, ושאנחנו לא עושים תשובה, אם נתקן את שלושת אלה, נדע את הקדוש ברוך הוא, נרוץ כאריה ישאג אחרי מצוותיו, ונעשה תשובה משותפת, נתיר אותו ממאסרו, הוא יגאל אותנו, וגמרנו. וכל העולם מצדנו יכול להתפורר, ואנחנו נהיה גאולים, וכל ההבטחות, וכל הברכות, וכל מה שכתוב בנביאים שיהיה באחרית הימים, שכולם יבואו לארץ ישראל, ויעלו להם למקדש, וכולם יביאו דורונות למלך המשיח, ויהיה פה הכל, לא יהיה מוות, ויהיה שלום, ויהיה שקט, ויהיה שלווה, ויהיה בריאות, ויהיה אריכות ימים, ויחיו 1,000 שנים, ונערים וזקנים ישבו בחוצות ירושלים, והכל יהיה מעדנים מצויים כאפר. כל זה יכול להתקיים מחר, כמו שאומרים, מחר. אם נחליט, אבל שאנחנו רוצים. אבל זאת הבעיה, שעדיין יצר הרע רוכב עלינו. וזה פלא.
בן אדם אפילו זבוב, מטריד אותו, הוא רודף אחריו, עושה ככה. לא נח, כולה זבוב. תאר לו לשבת על האוזן דקה, שתיים, הוא ילך. ייחס, מגעיל. טז, טז, נותן כפות לעצמו. מה קרה? כולה זבוב, מגעיל. ויצר הרע לא מגעיל. אתה יודע מי זה יצר הרע? אתם יודעים מי זה יצר הרע? יצר הרע זה הרוצח הכי גדול שקם בעולם, קוראים לו מלאך המוות, שהוא השכיב את כולם בבתי קברות ועכשיו בקומות. את כולם הוא משכיב. זה יצר הרע. והוא יושב אצלנו לא באוזן, פה על מפתחי הלב. אם אתה פותח לו את הדלת, כמו סוכן ביטוח, הוא שם רגל ותשכח מזה, הוא לא הולך. עד שיש לו פוליסה. פוליסת חיים שהוא לוקח אותך. אם לא, הוא לא עוזב אותך. אז חייבים למצוא פתרון, לא לפתוח לו. מה העצה? אמר הקדוש ברוך הוא, בראתי יצר הרע. אני אומר לך, אני בראתי אותו. ואני מעיד עליו שהוא יצר הרע. אין יותר רע ממנו בעולם. אני אומר לך. אבל בראתי תורה תבלין לו. אתה לא יכול לחסל אותו. אבל לטבל אותו אתה יכול. יש סלק, סלק תמי מהאדמה, הוא מר. אבל אם אתה מבשל אותו, ואתה שם קצת סוכר או משהו, אתה ממתק אותו, ואחרי זה אתה אוכל את הסלק ממותק, טעים. אתה יכול לטבל את יצר הרע, צריך את יצר הרע. בלי יצר הרע, אדם לא יביא ילדים לעולם. אדם לא יקנה דירה. אדם לא ילבש מלבושים טובים ויפים. אדם רק יצר הרע, מהקנאה. למה יש לו בגדים כאלה גם אני? למה יש לו דירה כזאת גם אני? למה יש לו רכב כזה גם אני? זה יצר הרע. אם לא יהיה לך יצר הרע, אתה אומר מה, אני משוגע? לעבוד, משכנתה, 30 שנה בשביל דירה, כמה? 60, 70, 80, 90 מטר? ובסוף ישימו אותי במטר 70? בעומק מטר? אז על מה שילמתי? למה לקחתי משכנתה? אז את אומרת, אם בן אדם יחשוב, אז הוא לא יעשה כלום. מה, אני משוגע? אני עכשיו עושה את כל זה, בסוף הבן שלי, הבת שלי, או לא יודע מי, והם עוד יריבו, ולא יהיה להם זמן אפילו להגיד קדיש עליי, כי הם עסוקים במריבות. אז בשביל מה אני צריך להשקיע את כל זה? אז צריך יצר הרע, אבל לטבל אותו, לטבל. שיהיה לו את הדחף, שייתן את הדחף, אבל לדחוף לכיוון הנכון. איזה קנאה? קנאת סופרים, תרבה חוכמה. למה הוא יהיה לו גן עדן גדול ואני לא? למה הוא יכול ללמוד ואני לא? למה הוא יהיה חכם ואני לא? למה הוא יזכה בכל כך הרבה מצוות ואני לא? או, זו קנאה מצוינת. קח את הקנאה למקום הטוב, תעשה מהסלק מתוק. אם אדם ידע, איך ידע? אמר השם, בראתי יצר הרע, אבל בראתי תורה, היא התבלין לו. תטבל אותו כמו שהתורה אומרת. איך עושים את זה? פשוט קוראים מה התורה אומרת ועושים מצווה מצווה. ברגע שאתה עושה את המצוות כמו שהן כתובות, ככתבן וכלשונן, אתה משבית את היצר הרע, הוא לא יכול עליך. משל למה הדבר דומה? יצר הרע תוקף אותך, יש לו תרייג תכסיסים נגדך, תרייג. השם אמר, אני אתן לך תרייג מצוות, והוא לא יאכל עליך. אתם יודעים שהיום יש סייבר, שאתה יכול להיכנס לכל המחשבים של כולם, לשבש אותם, להפוך אותם, סוס טרויאני, לעשות להם ככה. היום יש לוחמה אלקטרונית, אתה יכול להשתיק עכשיו, אם רוצים צהל עכשיו, כל חברון מנתקים אותם, לא בקבלים. מלמעלה מנתקים אותם מחשמל, מנתקים אותם עם פלאפונים, מנתקים אותם מהכל, משביטים אותם, מחזירים אותם לימי הביניים. יש היום אמצעים, חבל על הזמן. יש פצצה, פוצצים אותה באוויר, מדינה שלמה משותקת. אפשר להרוג מדינה שלמה עם פצצה אלקטרונית, באוויר היא מתפוצצת בגובה, כולם מתים והבתים נשארים שלמים הכל. זה אתה יכול להחליף את האזרחים. הקדוש ברוך הוא המציא גם כן, יש לנו תרי"ג איברים,
יצר הרע תוקף כל עבר ועבר, רוצה שתחטא בכל העברים, בעיניים, באוזניים, בפה, בריח, בכל דבר, במישוש, בכל דבר הוא רוצה שתחטא. באה התורה ואומרת, רגע, יש לי מצוות שהן מונעות ממנו את האפשרות. העיניים, לא תטורו אחרי עיניכם. הלב, לא תטורו אחרי לבבכם. כל דבר, ראש, תניח תפילין כנגד המוח. יד, תשים תפילין כנגד הלב. תלית, תתעטף כנגד האיברים. כל דבר ודבר, תעשו את הדברים האלה, יש לכם מזכירים הרבה, לא תחטאו, תעשו מה שאני אומר. ואם אדם יהיה טרוד כל הזמן בעשיית המצוות ובברכות, כל דבר הוא זוכר, ברוך אתה השם, שהכל נהיה בדברו. כל מה שעבר על היום, כל מה שיהיה מחר, זה הכל בדברו. אתה קורא תפוח? זה לא העיקר הביא אותו. בורא פרי העץ. מי עשה את הפטנט? שמים זרע, יוצא פירות. העיקר עשה את הפטנט. הקדוש ברוך הוא. אז הוא, מי עושה את הלחם? לא האופה. האופה עושה את הגמר. אבל מי המציא את הלחם? מי עשה חיטה? מי דאג שזה יכול להיות לחם? הבורא עשה. תגיד, המוציא לחם מן הארץ. תזכור אותו בכל רגע ורגע. איפה שאתה זז? יצאת לשירותים? חזרת? ומה אתה אומר? יצרת האדם, מה? יצרת האדם, מה? בחוכמה. זה חוכמה הגוף או לא? חללים, חללים, נקבים, נקבים, אם יפתח, אם יסתם, לא יכול לחיות שעה אחת? חור אחד בריאה? זהו, גמר הבן אדם. אם יסתם, סתימה, צינטור, לא עבד, הבלון עף, טז, גם האיש עף. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא עשה הכל, צריך לזכור אותו. אם אתה זוכר אותו, אתה עושה את המצוות. למה אתה עושה את המצוות? אתה מתגונן מפני היצר. אתה לא עושה את המצווה, העבר חשוף, ואז הוא יפיל אותך. אתם יודעים, אצל האפריקאים באפריקה, יש פיגמיים. זה שבט כזה של גמדים כאלה שהם אוכלים בני אדם. ואיך הם תופסים בני אדם? יש להם חיצים רעילים. הם שמים רעל בחץ, זה פוגע בבן אדם, משתק אותו, וזהו. אחרי זה באים, אוכלים אותו, טעים. מה עושה יצר הרע? יש לו חיצים. החיצים שלו הם מרעילים. והוא משתק את הבן אדם. בן אדם אומר, לא יכול, אני רוצה, תאמין לי, אני רוצה. רוצה. כמה אנשים מכם רוצים להפסיק לעשן? ואומרים, לא יכול. ניסיתי, עשיתי, דקרו אותי באוזן, בלעתי זה, לקחתי במקום זה. לא יכול. מה קרה? שיתק אותך יצר הרע. את התאווה הזאת הוא לא נותן לך לצאת מנה. אחד אלכוהוליסט, אחד נרקומן, אחד ככה, אחד תאווה בעיניים, אחד גנב, אחד ככה. מעסיק את הקדוש ברוך הוא בלי סוף. אבל אתם יכולים להשתחרר ממנו, כי השם אומר, כמו שאני בראתי אותו, אני גם בראתי תורה תבנין לו. אז מה הבעיה? מה אתם פוחדים וחוששים? יש לכם ספר, זה כמו תגיד, יש ספר תרופות. מה יש לך? אמרו שיש סרטן? אין בעיה, עמוד 42, מה כתוב? בולעים זה, שותים זה, זה נעלם. עשית? נעלם. טוב או לא טוב? מה יש לך? אנגינה? עמוד 33. מה כתוב? עושים זה, עושים זה? הלך אנגינה. לא טוב? אומר הבורא התברך, נתתי לכם ספר חוקים. והיה עם שמוע תשמע בכל השם אלוקיך. והישר בעיניו תעשה. והאזנת למצוותיו. לא ליצר הרע. והאזנת למצוותיו ושמרת כל חוקיו. כדי שלא יתקוף אותך באחד האיברים, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך. למה? כי אני רשם רופאיך. רופא כל בשר ומפליא לעשות, אומר לך, אני בראתי אותך באיבריך. אני בראתי את יצר הרע. הוא יתקוף אותך בכל האיברים. אתה יכול להתגונן, תאזין, תשמע, תקיים. אני רופאיך, הוא לא יכול עליך. אתה הורג אותו. אתה הורג אותו. אם פגש אותך מנובל זה, מה תעשה לו? מושכה או למטה מדרש. אם אבן הוא מה?
נימוח, ואם ברזל הוא מתפוצץ. אז אתם יודעים, אבל למה אתם לא בית המדרש? זאת אומרת, בן אדם צריך להבין, אתה לא משתמש בעצות של הקדוש ברוך הוא, יצר הרע עובד בלי הפסקה. אתה ישן והוא ער לך. והוא לא רק ער לך, ביידיש אומרים ארליך. הוא גם נראה כזה ירא שמיים, הוא בא בצטלה של חסיד כזה, ונותן לך עצות כאלה וכאלה, כן, כדאי לך, ובוא, בוא נלך, ויהיה שמחת מצווה, ויהיה ככה וככה, וסוחב אותך לעבירות. צריך להיזהר ממנו. גם כשאתה יושן, הוא מביא לך חלומות מהרהורי היום. הוא נכנס, מתחיל להחלים אותך, ואתה חביבי מטייל איפה שהוא לוקח אותך. ואתה לא אומר לו תפסיק. מה אתה מבלבל את המוח? אתה זורם איתו. ובבוקר אתה קם, או שאתה מבוהל עד פחד, או שאתה מבסוט, אומר רגע אני חוזר לישון עוד פעם. ואז אתה לא קם לתפילה, למה שלא ייתן לך חלום נחמד שלא תקום לתפילה? אז אתה אומר עוד 5 דקות. אבל אחרי 5 דקות הוא כבר נותן לך חלומות אחרים לגמרי. כמה אנשים חזרו לאותו חלום והצליחו להיכנס אליו עוד פעם? הוא מחריט, אבא של המחריטים, ואתם חברים שלו, חולים עליו, לא מבטרים עליו, לכל מקום אתם לוקחים אותו. הוא לוקח אתכם בהרבה מקומות, וגם אתם לוקחים אותו. אבל מי שרוצה להתפטר ממנו, יש דרך אחת. אנחנו פתחנו ברוך השם בית מדרש, קהילות פז בבני ברק, ואנחנו שם התחלנו עם כולל, שהכולל הזה שבוע עובדים, שבוע לומדים. עכשיו יש כבר אנשים שמתחילים לקבל על עצמם, כל השבוע, כל שבוע לומדים. אבל לא לומדים 7 שעות כמו אברכי כולל. לומדים מהנצח המה עד 12 בלילה רצוף. בלי ללכת הביתה. יושנים בבית המדרש. ואוכלים ושותים במה שצריך צרכים בשלום על ישראל. שבוע ימים ככה. אין יצר הרע. אין. אתה הורג אותו. הורג אותו. אין לו מה לעשות. הוא יכול רק להסתובב מסביבך ולמרות את השערות, כמו שאומרים. אין מה לעשות. אתם יודעים איזה דבר זה? אנשים כאלה, הברכות שלהם, התפילות שלהם, התורה שלהם, מגינה על כל עם ישראל. למה? אלה עבדים ליצר הרע ולא עבדים, אלה עבדים, סליחה לשם, ולא עבדים ליצר הרע. זה דבר אדיר, אבל לא כל אחד מסוגל, נכון? אבל לזכור את השם זה לא קשה. ולעשות את המצוות ולא ברפיון זה גם לא קשה. בתשובה זה הכי קל. מה זה תשובה? אני מתחרט על העבר. מקבל העתיד לעשות כך וכך, ומתוודא ואומר, אנא השם, חטאתי, עוויתי, פשעתי, ומוחק את הכל, לא שווה? תגידו עכשיו לפועד. יבוא השופט, יגיד לו, תשמע, אמר פועד, לפני שנתחיל את המשפט. אתה מוכן להגיד שאתה מתחרט על כל מה שעשית עד עכשיו, וכל מה שבנית, וכל מה שנתת, וכל מה שלקחת, אתה מוכן להתחרט על זה? אם אתה מתחרט על זה ומקבל על עצמך לא לקבל יותר שוחד, ולא לתת שוחד, ולא לעשות ככה ולא ככה וככה, ותתוודא ותאמר את הדברים עכשיו בקול גדול, אני לא מתחיל את המשפט, אתה הולך הביתה עכשיו משוחרר. שווה או לא שווה? הוא קונה את זה, לא? גם אם זה עולה כסף הוא קונה את זה, נכון? אז מה הבעיה שאנחנו עכשיו נגיד שאנחנו מקבלים על עצמנו תשובה, אנחנו רוצים למחוק את כל העבר, כי אם לא יראו לנו את הכל, יראו לנו את הכל, וזה בושה, אתם יודעים, אם יראו לנו את הכל, זה בושה שמרחם, זה בושה שאין כדוגמתה, זה בושה, בושה, בושה. אתם אפילו לא יכולים לשער כמה זה בושה, כי לא מראים רק מה עשה בן אדם. גם מה חשב בשעת המעשה. גם מה חשב על חברו כשדיבר איתו אחרת. והם ישבו אחד ליד השני. והוא יסתכל עליו ככה, זה, מה? אתה אמרת לי? תראה, תראה. מה, זה אתה? אדם לא יאמין. אישה לא תכיר את בעלה ובעל לא יכיר את אשתו. אתם יודעים איזה בושות?
וזה לעיני כולם. אבא ואמא ואחים ושכנים וחברים, כולם יושבים. סרט. ומי בסרט שחקן ראשי? אתה. ומראים לכולם, יא בבא, סוף דבר הכל נשמע. לכן את האלוהים ירב את מצוותיו שמור, כי זה כל האדם, יראו לו את כל האדם. מה יעשה בן אדם? אז לכן כל אחד צריך להקדים תרופה למכה, אומר אני מתחרט על העבר, אז אתה מוחק את העבר. אני מקבל עתיד לא לשוב למראות האיומות שעתידים לראות לי, ואני מתוודע על הדברים, אני מתחרט עליהם. ואז אם בן אדם עושה ככה, באותו רגע הוא כמו תינוק שנולד. אם הוא נפטר דקה אחרי, הוא בן העולם הבא. לא שווה. נו, אז למה אנשים לא עושים את זה? כי יצר הרע רוכב עליהם. רוכב. לא עכשיו, אל תראה חולשה. אל תראה חולשה. לא עכשיו, לא עכשיו. לא עכשיו. אתם יודעים, פעם בסמינרים, הייתי אומר את זה והייתי מספר סיפור. הסיפור היה שאחד נתפס על רצח, והשופט אמר לו, אתה צריך לקבל 25 שנה, אבל אם תקום ותפקיע עכשיו רבע שעה, ותתחרט על העבר ותקבל לעתיד לא לעשות, ותגיד בדיוק מה עשית, אז אני מוציא אותך עכשיו זכאי. אתה מוכן? אז הוא קם, מתחיל לבכות, כן, אני חושב, מרצות אותו, ומתחיל לבכות, ומתחיל לבכות שבע דקות. אחרי שבע דקות, כל החבר'ה שלו בקהל התחילו להגיד, בואי נה, מה אתה נקבה? תתבייש, איזה פדיח אתה עושה לשכונה, תהיה גבר, זה, מה אתה מתרפס בפניו, מה אתה מראה חולשה, ופתאום הבן אדם עושה ככה. השופט אומר, התחלת טוב, תמשיך, יש לך עוד 8 דקות, אתה מסיים, אתה יוצא מפה זכאי. אומר לו, לא בוכה יותר. אומר לו, כדאי לך, התחלת כבר, אתה בחצי הדרך, עוד 8 דקות, גומרים. לא בוכה יותר. הכניס אותו 25 שנה. עכשיו מה הוא? בוכה. כמה? 25 שנה. למה? בגלל שהחבר'ה הסתלבטו עליו, צחקו. היית בוכה. עוד 8 דקות, היית צוחק עליהם. זה הבן אדם. שאלתי, מי מוכן לקום ולבכות עכשיו רבע שעה, לחזור בתשובה על המקום? ויחופר לו על המקום. מרגע זה ואילך הוא צדיק גמור. מי מוכן לקום ולבכות רבע שעה? עכשיו אני שואל אתכם, לא אותם. מי מוכן לקום ולבכות רבע שעה עכשיו ולהשתחרר מכל העוונות בעבר, להיות נקי, שאם חלילה יקרה מה שלא יקרה, הוא בן העולם הבא. צדיק גמור. מי מוכן? אמרתי לכם שיצר הרע רוכב עליכם. אתם רואים? זה אני אמרתי, זה פטנט שלי. זה הקדוש ברוך הוא אמר. שובו אליי ושובו עליכם. נו, מה הבעיה לעשות את זה רבע שעה לבכות? לא כדאי? הרי אם יהיה לך כאב שיניים, תעלו לבכות יותר מזה. ולקדוש ברוך הוא יש כלים יותר רציניים בשביל שתבכה. אז למה שלא תבכה לבד ותפתור את כל הבכיות שעתידות להיות, כל הצרות, כל המחלות, כל האסונות? למה לא תפתור את עצמך ותהיה בגדר צדיק מיד ותגמור סיפור? למה לא? רבע שעה, אפילו יצחקו כולם. בעוד רבע שעה אתה צוחק עליהם, למה הם הסוסים על הראש שלהם, ואתה משוחרר. אתה הופך להיות צדיק גמור. נו, מי מוכן? גם נשים יכולות לבכות. את מוכנה לבכות? תן לה בבקשה מיקרופון. תן לה. אני אומר לך, זה יותר מדי אפילו. מה זה מאיפה? תלמד בספרים, תבין. לא כתוב.
איי, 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 איי. תן לה, תן לה שם, על הגברת. זה לא בושה. זה נכון מה שהרב אומר. צריך לבכות, ממש לבכות. אין כמו אלוקים בשמיים. באמת אין כמו אלוקים. כולנו חוטאים, כולנו פושעים, כולנו גונבים, כולנו חושבים מחשבות רעות. זה נכון, נכון. עם ישראל צריך להתאחד. אנחנו לא מוכנים, כולנו מרחלים אחד לשני. כולנו עושים תחרויות. כולם עושים, מדברים רכילות. כולם אומרים, זה. אני בית השם, אין כמו השם. הוא הכל, הוא הכל. אנשים לא מבינים את זה. שהכל מיד השם, גם שאני בוכה, זה מיד השם. גם שאני לוקחת את המיקרופון ואומרת לי בנגל. זה נכון. אני מאמינה שהקדוש ברוך הוא יפתח לי שער השמיים ולכל עם ישראל. זה נכון. אין כמו השם בעולם. אתם צריכות להבין בנות ישראל, גם לא לעשות טעויות בפניכם. זה הכל שטויות, הבל הבנים. הכל הבל הבנים. גם אנשים מדברות בקומרם, בטלפונים. כשאני ביטלתי את זה, אין לי טלפונים, כי אני יודעת, זה אסור. אני חושב, משתדלת, משתדלת, להיות בת ישראל, כשרה, כמו אמותינו, שרה, רבקה, רחל, אליה, הלוואי שהקדוש ברוך הוא, שהבנות גם גניו, כמו שרה, רבקה, זה לא בושה, זה לא בושה. אתם לא יודעות כמה זה נכון. אין כמו שם, אבא בשמיים, אני אוהבת אותך. אין כמוך, יש מים, לא קבלת הבדים לך, בנאות לא אשתה. זהו, ואני אגיד שכולם יחזור בתשובה, באמת שכולם יחזור בתשובה. שלוש דקות, עוד 12 דקות. אני לא סקלתי לשעון. אני מסתכל. סקלתי מה שאני מדברת. את אומרת דברים נכון. של טעם, יש אנשים שמתעוררים. עוד 12 דקות, תחזרי את כולם. זה נכון, אין מה להגיד, אין כמו שם, השם הוא הכל. צריכים לדעת שהכל מעט השם, כל מה שאתה עושה, כל מה שאתה מדבר, אם זה נופל לך משהו, אם זה קיבלת מכה, אם וישלת נכון, אם וישלת לא נכון, אם זה מלוא, הכל השם עושה. זה לא אנחנו, אנחנו רק צריכים להגיד תודה רבה לשם, כי אנחנו בניסיון גדול, גדול, גדול. היצר הרע הוא מקצה עולם, מקצה עולם. הוא רוצה להפיל אותנו, הוא רוצה לשלוט בנו. ואנשים לא יודעים את זה, הם עושים. קרה זה, קפלתי, זה, מה לעשות, קיבלתי מכה. זה לא נכון. להודות לשם, גם ילדה שפוגעים בה, להגיד, תודה השם, אתה רצית רק לעשות לי ניסיון, תודה, אני יודעת שזה לא, זה לא הילדה שפגעה בי, אלא אתה מנסה אותי. גם ההורים, גם הבעל, זה אותו דבר. אם הבעל פוגע באישה, זה לא הבעל פוגע, צריך להגיד, תודה רבה, תודה רבה שאתה בעולם. אתה מנסה אותי, מה נגיד לבא, שאם אני אתפרץ, אם אני אעשה דברים לא טובים, או להגיד משהו. להגיד תודה רבה שלא נחשבתי ולא אמרתי כלום. הכל מעט השם, אין לנו מה להגיד. הכל צריך לעבוד את השם באהבה, באמונה שלמה. מי שאוהב את השם באמת, זה רק באמונה שלמה. להגיד תמיד ולחשוב תמיד על השם, שזה רק ממנו. אין עוד מלבדו, אין, אין. זה הכל חרטה, כמו שאתה אומר הרב. חרטה, ברטה. זה הכל נכון, הכל הבלי הבלים. זה נכון, וצריך באמת לבכות על עם ישראל. כל עוד שאנחנו חיים צריך לבכות, לא שמתים. כמו דוד המלך, לא בכה, שהבן שלו נפטר, הוא התחיל כבר לא לבכות. זה נכון, צריך לבכות עכשיו, עכשיו. זה הזמן לבכות על עם ישראל, על הגאולה, על אנשים שחולים, על כל מיני אנשים שמסכנים, שבכלל כל עם ישראל, בקיצור, אין מה להגיד. כל השם, משתבח שמולד. תודה רבה.
נו, אתם רואים? 5 דקות, וזה נחשב מאוד מאוד בשמיים, משום שהיא דיברה בפני קהל ועדה, ולהשתפך לפני קהל ועדה, זה תשובה אמיתית. תבינו, היו פעם אנשים שהיו מבריחים את הגבול, בין מזרח גרמניה למערב גרמניה, אז היו מעבירים מהמערב למזרח, ושם לא היו נותנים להכניס טבק. ומה עשו היהודים? היהודים היו מבריחים את הגבול, מצאו פטנט, היו מכניסים את כל הטבק בארון של קבורה, והיו מגיעים לגבול ושואלים מה אתם עושים, אומרים אנחנו רוצים לעבור לקבור אותו בבית הקברות, הוא שייך למשפחה שלו שמעבר לגבול. אז הגרמנים נתנו להם להעביר את הנפטר, והם חשבו שזה נפטר בפנים טבק, וככה התחילו להבריח. פתאום התחילו השומרים לשים לב שכל יום כבר 2 לוויות. אחרי כמה ימים כבר 3 לוויות. בהתחלה הם עוברים ובוכים, לוקחים את הארון ובוכים, בוכים, בוכים. והנה אחרי כמה ימים מעבירים כמה לוויות והם מדברים על ענייני זה וזה, בכלל לא בוכים. עלה להם החשד. אז אמרו להם, רבוי סי, תעצרו, אנחנו רוצים לבדוק את הנפטר. פותחים, אין נפטר, טבק. כולם למאסר, לשנים ארוכות. ואז הם התחילו לבכות. אמרו להם, טיפשים, אם הייתם בוכים לפני המעבר בגבול, היינו מעבירים אתכם. היינו חושבים שיש פה מתים. ראינו שאתם צוחקים לפני. הבנו שאתם, אין לכם שום מתים ושום בטיח, אתם גנבים. עכשיו אתם בוכים. החוכמה לבכות לפני שעוברים את העולם הזה. אם בוכים לפני, לא בוכים אחר כך. אז זורעים בדמעה, ברינה יקצורו. אבל מי שרוצה לזרוע ברינה, בדמעה הוא יקצור את המעשים שלו למעלה. אז לכן רבותיי, זה לא צחוק. זה נשמע מצחיק, כי לראות בן אדם בוכה אותנו זה מצחיק. אם מישהו ייפול מהאופניים, מתעלפים מצחוק. ראית איזה קטע? ראית איך הוא נפל? וואי וואי וואי. שים עוד פעם, שים עוד פעם. זאת אומרת, אנחנו לא רגילים לבכות, אנחנו רגילים רק לצחוק, אפילו לצחוק על המתים, אפילו לצחוק על כל מה שרק אפשר לצחוק. כי אנחנו בורחים מהפחד שאנחנו צריכים לבכות. הליצן של העיר הוא בוכה יותר מכולם, הוא מצחיק את כולם, אבל הוא בעל הצרות הכי גדולות. רבותיי, אנחנו צוחקים ממה שלא צריך לצחוק. אנחנו צריכים לבכות כי המצב שלנו לא טוב. יכול להיות שאנחנו נראים בריאים היום. יכול להיות שחלילה כבר מקננת מחלה בתוכנו ואנחנו לא יודעים. יכול להיות שהיא תתברר בעוד תקופה. אבל לא לעולם חוסן. ראיתם מישהו שמת בזמן האחרון ששמעתם שהוא מת בשלווה? שמעתם מישהו שמת מזקנה בשלווה? לא. וכולם בסוף בתי חולים וניתוחים וקריטות ודברים וכל מיני דברים וגידולים וכו'. אז זה יכול להיות לכל אחד, נכון? אבל אפשר להקדים לפני כן שלא יהיה. אז למה לא להקדים? למה לא להקדים? למה לחכות עד שבע אז לחפש מי יעזור? זאת הבעיה של עם ישראל. עם ישראל ממתין וממתין וממתין וכבר 2000 שנה. אתם יודעים איזה בושה? בורא העולם גירש אותנו מהארץ לפני 2000 שנה. אבל הוא לא התכוון לכל כך הרבה זמן. כך אני אומר, כן? הוא ידע שזה יהיה ככה, אבל הוא לא התכוון, הוא לא רצה שיהיה, הוא לא רצה בכלל לגרש אותנו, הכרחנו אותו. אז נו, אבא שמגרש ילד, מה הוא מצפה? שעוד שבוע אחרי שהוא עשה השרירים, כאילו הוא לא צריך את הבית וזה, הוא יבוא, ידפוק, או יעבור עם האופניים וישרוק, שישימו לב שהוא עוד קיים. ובעוד חודש יכול להיות שהוא יגיד לחבר, תשאל מה קורה בבית, מה הם אומרים, אם אני אבוא, יקבלו אותי או לא, לא, לא. עוברת שנה, הבן אדם לא מצלצל, לא שואל, לא שולח, אף אחד לא כלום, 2, 3, 100 שנה. מה זה? אבא לא התכוון לכזה דבר. 200 שנה, 300 שנה, 400 שנה, 1,000 שנה, 2,000 שנה, אף אחד לא אכפת לו. לא אכפת לו, בורא עולם רוצה לשחרר אותנו, לגאול אותנו, אנחנו טמבלים. בוכים על הצרות, בוכים על המלחמות, בוכים על המצב הכלכלי, ועל כל מצב אנחנו בוכים, בוכים. לא בבכי, כי אנחנו מתביישים לבכות, אוי ואבוי.
אם נבכה זה בושה, זה חולשה, אנחנו גיבורים הרי. אבל כשמתברר למישהו שיש לו משהו, הוא לא רק הוא בוכה, כל הסביבה בוכה. כל הסביבה בוכה. מה קרה? מה חשבתם? שלא יהיה לאף אחד כלום? מה חשבתם? שאם הוא חייך הרבה שנים, אז ככה זה יהיה תמיד? זה לא ככה. מי שעוזב את השם, השם נעזב, הוא נעזב מהשם, השם עוזב אותו. אם תעזבני יום יומיים, יעזבקה. איך יכול להיות שאתה תרוויח מהמהלך הזה? לא יכול להיות שתרוויח, לעולם לא. רק השם ערך אפיים. הוא ממתין וממתין וממתין, אבל הוא גובה בסוף. אז למה לך? גם חברת חשמל לא מנתקת מיד. שולחת התראה, אחר כך דפים אדומים קצת, ואחר כך התראה אחרונה, ואחר זה דופקים בדלת, אתה משלם או לא? אם לא עם קטר, תיק, שלום. עכשיו חפש הלוואות, תתחיל לרוץ. הקדוש ברוך הוא ממתין, ממתין, יש לו סבלנות, אבל בסוף הוא בא עם קטר, תיק, מנתק. למה צריך לחכות? קשה לי להאמין שיהיה עוד מישהו שיהיה מוכן לבכות רבע שעה, נכון? אין צ'אנס. יש? איפה יש? לא לשאול עכשיו, קודם אני מחפש בחיינים. כן, תצחקו, אתם רואים? רק אומרים לכם מילה, מחפשים לצחוק. מי מוכן לבכות? זה החוכמה. מי מוכן לבכות? היה בן אדם באותו סמינר, סיפרתי לכם, לא המשכתי. הוא התחיל לבכות. ובאמת, הוא בכה כמה דקות. והחבר'ה ניסו ככה להתאפק, לא רצו להכשיל אותו. ופתאום אחד התפרץ בצחוק, וזה גרר את כולם, וגם הוא התחיל לצחוק. להתיישב. אבל היה מישהו אחר שקם בבכה ולא עניין אותו כלום. היום הוא בעל תשובה, אברך, הוא היה חילוני גמור. היום הוא אברך, שומר תורה ומצוות ומדקדק הלכה על כל דקדוקיה מאותו בכי. ואני ראיתי באותו זמן כמה אנשים בכו איתו בבושה, כמובן, הסירו וזה, ולקחו את הממחטות והתחילו זה. אבל אתם לא מבינים מה זה עושה בשמיים. הקדוש ברוך הוא אומר, תחזרו אליי, שובו אליי, ואשובה עליכם. אבל עם ישראל מה אומרים לו? השיבנו השם אליך, ונשובה. מחלוקת. יש עוד אחד שמסוגל? אולי בזכות זה החטופים ינצלו? את מוכנה? בבקשה, תן לה. אתם רואים? אנשים, יש לנו סיכוי. בזכות נשים צדקניות, נגאלו ישראל ועתידין נגאל. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. אני הייתי חילוניה גמורה. ואני התחתלתי אצל רבי עמוס, הצדיק, אם אתה מכיר. שמעתי. ומאז החיים שלי, כאילו במשך שנתיים, אני רק סובלת מהם. לא, אין לי מושג למה. ואני מביאה להביא ילד לעולם, ולא מצליחה. אין לי מושג למה. והמשפחה שלי לא מכירה בי. אני לבד בעולם. אין לי מילים. אבא שלי העיף אותי מהחיים שלו, האחיות שלי. אני לבד. תן לי רק ילד שיקרא לי אבא או אמא. וזהו, לא צריך כלום. אחרי שבא ילד העולם, עדיין זה לא נגמר. יכול להיות שזה ילד צריך לרדוף אחריו כל היום וכל הלילה. אני מוכנה. את יודעת, ילדים זה לא כל כך עם קל. הנה, יודעת, דוגמה אבל אנחנו. אבל לפחות אני אראה את האור שלי בחיים סוף סוף.
יהיה רצון קודם כל, אבל דבר שני, ואיפה בעלך? פה. ואת אמרת שאת לבד, אבל הוא פה. בעלי פה, אבל המשפחה שלי לא פה. למה? בגלל שאת חזרת בתשובה? כן, שנתיים כבר. והם לא שמחים בזה? אף אחד לא מכיר בנו. כי חזרת בתשובה? לא, זה לפני זה. הבנתי, לא חשוב. טוב. אז את רוצה שאני אברך אתכם, כן? כן, בבקשה. עכשיו תקשיבי, אם אתם תלמדו, הוא ילמד שעתיים בתעני דיבור, כל יום ברציפות, שלושה חודשים רצוף, תורה, ואת תלמדי שערי תשובה שרבנו יונה, שלושה חודשים רצוף, חצי שעה כל יום, כולל שבת וחגים שניכם, בעזרת השם תפקדו בזרע חי וקיים. אמן. בסדר? מוכנה. יופי. מי מוכן לבכות רבע שעה פעם אחרונה? יש דבר כזה? אין גברים כאלה, נכון? אתה מסוגל? לא מסוגל. אתה לא מסוגל. כן, מי מסוגל? הנה היהודי הזה, תן לו. פה זה אישה, טוב. ערב טוב. רק שנייה. אני הייתי אילוניה. לא שמעתי שבת. לא שמעתי שוב תורה, שוב מזוות. הייתי אישה מסודרת, עובדת, ארבעה ילדים הביתי לעולם הזה, מקסימים, חמודים. אחריהן, פתאום, הרגשתי גירודים בפנים. הרגשתי גירודים בפנים לרופא, ועוד רופא, ועוד רופא, ועוד רופא. וטסתי לחול פעמיים, למים גשים, ניסיתי כל מיני דרכים. אבל הגרודים לא עוזבים אותי עדיין. אחרי זה, בעלי התחיל להתחזק בתורה. אני גם טוב, אולי ככה נצליח. הרופאים יודעים מה זה הגירודים? מה המקור של זה? אמרו לי דלקת בעור ובשרירים. וזה רק בפנים? לא, בכל הגוף. כל השיער נפל. אני חשבתי זה משהו אחר, אבל כל מיני בדיקות עשו. אמרו לי רק דלקת בעור ודלקת בשרירים. גם הטיפול לא עזר. אבל ברוך השם, לפחות אני עומדת על הרגליים ומבשרת לפחות לילדים שלי אוכל, מרגישים שאימא בבית. זה אני עומדת לבורא עולם, תודה, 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 תודה. גם זה לא היה. אני לא מבקשת שום דבר. רק הבריאות שלי, כמו שהיה לי, שיחזיר לי בורי עולם. אני לא רוצה אפילו שקל. אני שתי מים. לא יודעת, אני... אני לא רק שקל אפילו, אני שתי מים ואני שם בשקט רק. תגרו לי מזה, שיעזבו אותי. כמו כן אם אוכל אותי מבפנים, מבחוץ. ואחרי זה, אני מרגישה חום רותחת. אני רוצה כבוד הרב שתעצור אותי. טוב, אני רוצה להגיד לכם משהו, יהודים יקרים. אתם שומעים אישה שעוברת ייסורים קשים ביותר.
אתם שמעתם פעם על איסורי איוב. איסורי איוב האלו איסורים יותר קשים משל הגברת הנכבדה. היה לו שחין בכל הגוף, וזה פצעים עם מוגלות שצריך להתגרד עם חרס בשביל להשקיט את המקום הרותח והכואב והמגרד. להתגרד עם חרס, אתם יודעים מה זה חרס? זה קשה. ולגרד את הגוף זה מוציא דם ומוציא מוגלות ומוציא הכל. הוא לא רק סבל משחין ורע בכל הגוף, גם מתו לו 10 ילדים ביום אחד. לא רק מתו לו 10 ימים ביום אחד, אלא גם הוא היה עשיר גדול מאוד שכולם נהנו מעשירותו, הוא היה רחב לב, והוא הפסיד את כל ממונו ביום אחד. זה נקרא ייסורי איוב. והוא היה צדיק גמור, שהשם מעיד עליו שלא היה כמוהו, עד שהשטן בא ואמר, אברהם אבינו, אומר הרמב"ן, שאם אדם יראה את העונש שמקבלים בעולם העליון על מצווה אחת של לאו, לאו, רק לאו אחד בתורה, אם אדם עובר על לאו אחד בתורה, הוא יהיה מוכן לקבל 70 שנה של ייסורי איוב על לאו אחד בעולם הזה, ולא את העונש צריך לקבל על לאו אחד בעולם הבא. אתם שומעים? מה שאישה מתארת פה זה כאבים וקושי, שהיא אומרת שהיא מוכנה רק לישון ולשתות מים. לישון ולשתות מים ולחיות בלי כאבים, בלי הייסורים האלה. יש לה 4 ילדים ברוך השם בריאים, יש לה בעל והכל בסדר. ולאיוב 10 ילדים ועני מרוד וכאבים כאלה של שחין רב, הוא צדיק גמור. אדם, אם יגידו לו, מה אתה רוצה, אחרי שהוא יראה את העונש יש בעולם העליון על לב אחד בתורה, לב אחד, הוא יגיד, אני מוכן לחזור לעולם, קבל 70 שנה ייסורי איוב, ברציפות, 70 שנה, על לב אחד. מי שעובר על שני לבים, אתה יודע מה זה לב לדוגמה? לשון הרע. אמר לשון הרע על מישהו ככה, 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 שלום, זה הכל. אמר לשון הרע, נגמר. אמרנו בתחילת השיחה, שבלשון הרע אחד שאמרו המרגלים על ארץ ישראל, לא על אדם, על ארץ ישראל, מה קרה? מתו כל הדור. מרים שאמרה לשון הרע על אחיה לטובתו, והיא אחותו הגדולה, והתכוונה לטובתו בשביל שלום בית, הייתה מצורעת שבוע ימים בהנחה. השם עשה לה הנחה. במקום שבועיים, שבוע. כולה מצורעת. זה לשון הרע אחד. כמה לשון הרע מדברים ביום? כמה שומעים? כמה מוציאים דיבה? כמה עוברים על לא תשנא את אחיך בלבביך? כמה עוברים על לא תיקום? על לא תיטור? במאכלות אסורות? ולא מקפידים על זה ועל זה ועל זה ועל זה? אז זאת אומרת, אם אדם יראה מה יהיה, מגיע לו אוי ואבוי. מה אומר השם? תבכה רבע שעה, אני משחרר אותך מהכל. אבל כל זמן שלא נגע בבן אדם יד השם, למה שהוא יבכה? מה פתאום שהוא יבכה? אתם יודעים, היה בן אדם אחד פיקח, היה בן אדם מוטל, ישן, מה זה תרדמה? כמו תרדמה של אדם הראשון לפני הניתוח שעשה הקדוש ברוך הוא את חווה ממנו. נו, אמר אחד, אני עם מחט, פוקח לו עולם ומלואו. אמרו, איך אתה עם מחט, פוקח לו עולם ומלואו? אמר, הנה, תראו, לקחת מחט, הלך לישן, תקע אותה בו, טוב!
הוא קם ישר ראה עולם ומלואו. אם השם נוגע בבן אדם רק עם מחט, פתאום הוא מבין הכל, פתאום הוא רואה, פתאום הוא אומר, השם אלוקים, השם הוא אלוקים, השם הוא אלוקים, השתבח שמך לעד, השתבח הבורא, אין כמוך, אין כך, תעזור לי, רק תציל אותי, תוציא את זה ממני, קח את זה, תעביר את זה למישהו אחר, עשה לי טובה, די, אני אהיה בן אדם, די, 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 נפקח, כולה טבזה אחת, רק עם מחט. אבל אנשים מחכים עד שיתנו להם טבזות. אין שכל, אין שכל, אין שכל. כדאי לבכות לפני, כדאי, כדאי. לא רק בשבילנו, בשביל כל עם ישראל, עם ישראל בבלגן, אתם לא יודעים כשהתחילו הטילים, אלפים טילים, מה יהיה פה, מה יהיה פה? מה יהיה פה? הכל הולך לקראת, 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 הכל מתקדם. ואני מזהיר כל הזמן, מזהיר, מזהיר, אבל מה? כל זמן שזה לא נגע אלינו, לא הגיע אלינו. למה לנו לחיות כבר את העתיד? אנחנו לא חכמים הרי. חכם רואה את הנולד. אנחנו לא חכמים. הרי הסוס רוכב עלינו, אז איך אנחנו יכולים לראות את העתיד? האדם לא יודע מה איתו בכלל. הוא לא יודע אם יחיה מחר, אם יקום בלילה. הוא לא יודע בכלל, מסכן. אדם אומלל לא יודע כלום מה איתו. מוחם תוכניות, יש לו סקווייד, סקווייד, סקייג'וול. השם מרחם, יושבים אנשים עם לוח וכותבים, אני ביום פלוני כאן, אני ביום פלוני כאן, אני ביום... רק איפה היום כתבת שתהיה בית כברות, לא ראיתי. איפה התאריך הזה? אתה יכול להכניס אותו? זה הוא לא יודע להכניס. הוא לא חושב על זה. טוב גברת נכבדה, תשמעי, תקבלי על עצמך ללמוד את כל התנך כולו, כל יום תלמידי חצי שעה, מבראשית עד סוף התנך, דברי הימים ב', כשציימי את הכל בעזרת השם עד אז אני מאמין שאת כבר תעברי לאט לאט ממצב של גירודים למצב של רפואה שלמה. בריאות שלמה ואיתנה. טוב, עוד לסיום אני רוצה לראות מישהו אחד שמסוגל לבכות, שייתן לכולנו לבכות ונחזור בתשובה, וזה יהיה לטובת מי? החטופים שבעזרת השם יתברך ישתחררו בזכות זה. יש מישהו כזה שיכול לבכות באמת? אמרתי לכם, אני יודע, אני מכיר את החבר'ה 36 שנה. הסוס, הסוס רוכב עלינו. הסוס, הסוס. לא אנחנו עליו, הוא רוכב עלינו. דיו, דיו. טוב, בואו נעשה משהו בשביל החטופים, נראה אם זה אתם מוכנים לפחות. אני מציע ככה, יהודים יקרים. ואני מאמין שזה יועיל כמו זה יועיל בהרבה דברים אחרים שעשינו, לפחות זה העריך חיים להרבה אנשים, זה הציל כמה אנשים, וזה אף פעם לא הפסד. מי יהיה מוכן לקבל על עצמו תענית 40 יום להצלתם של החטופים שיחזרו בריאים ושלמים לבית הוריהם? מי אלה שמוכנים? מעמוד השחר, עד צאת הכוכבים, לא אוכלים ולא שותים, במשך 40 יום רצוף, חוץ משבת וראש חודש וחגים, ובלילה יכולים לאכול ולשתות מה שרוצים, עשו את זה כבר אלפים. הנה יש שניים יהודים שכבר צמו בעבר גם, אשריכם ואשרי חלקיכם. הנה יש שלישי, אשריך ואשרי חלקיך, זכות המצווה תגן עליכם, ותציל את החטופים. מי עוד? מי עוד? הנה עוד אחד מצביע, יופי, תבורך, אשריך ואשרי חלקיך, רביעי שמוכן לתענות באמת בעבור החטופים, להראות לשם שהם חשובים לנו, הבנים שלו. אלה הבנים שלו, כן? לא רק הם, גם אנחנו. אבל אם האחים שלנו, אחינו בית ישראל, אם הם נמצאים בשביה, צריכים להתפלל עליהם. פדיון שבויים זה חובה על כל ישראל. כל מי שיכול ורוצה לעשות למען זה, אשריו ואשרי חלקו. ארבעה יהודים יקרים קיבלו על עצמם כבר. מי עוד? מי עוד מוכן בעזרת השם? אני גם אתן ברכה חזקה לאלה שקיבלו על עצמם בעזרת השם
ברכה שתועיל להם במהלך חייהם. מי עוד רוצה? הנה עוד יהודי יקר, חמישי שמקבל עליו תענית 40 יום, תבורך מפי עליון. נשים תמיד אמרות שרוצות לעשות דיאטה, זה סיבה להתחיל. כן, אז יש חמישה גברים, נשים אין בינתיים. כנראה שבנתניה מציעים לכם מאכלים טובים. חמישה יהודים, מי עוד? להסביר עוד פעם מה זה? ככה, בבוקר מעמוד השחר, שהיום זה בערך בארבע ורבע, אז לא אוכלים ולא שותים עד צאת הכוכבים, שזה בסביבות 8 וכמה דקות, עכשיו זה הולך ומצטמצם, זאת אומרת גם זה יהיה יותר מאוחר בבוקר וגם בערב זה יהיה פחות, יותר מוקדם. אבל בכל מקרה אחרי זה יכולים לאכול סעודת מלכים, לשתות הכל מה שרוצים במשך כל הלילה. זה לא קשה, עשינו את זה כבר מספר פעמים. יש פה יהודי אפילו שעשה 3 ימים רצוף, שזה נחשב 40 יום. אם צמים יום ולילה, יום ולילה, יום ולילה רצוף, זה כמו 40 יום. אם צמים יומיים רצוף, יום ולילה, יום ולילה, זה 27 יום. אם לא, אז 40 יום רצופים. כל זה שקול, זה מעלה גדולה. בתום 40 יום, מי שמבקש בקשה מעת השם יתברך, היא מתמלאת. כדאי לכם. הרבה אנשים ניצלו ממוות מזה. יכול להיות, תבדקו, יש לוח, ברוך השם. חמישה יהודים קיבלו על עצמם פה. מי עוד רוצה לקבל על עצמו? אשריך, הנה בחור צעיר, תבורך מפי עליון. 6 יהודים יקרים. יפה מאוד, יפה מאוד. מי מהאנשים? הנה עוד אחד. אשריך, שביעי. שביעי, רבותיי. זה אהבת ישראל אמיתית, אהבת ישראל. אני לא אוכל, איך אני אוכל לאכול כשהם מסכנים שמה? מי יודע מה הם עוברים, ואם נותנים להם לאכול, ומה נותנים להם לאכול אם בכלל? איך אפשר לישון כמו שאומרים כשלא יודעים בעצם מה קורה עם אחרים? אם זה היה חס ושלום קרבת משפחה שלנו, אז מן הסתם גם בלי לקבל על עצמנו ככה היינו מרגישים, ככה היינו חיים. 7 אנשים יש כבר, ברוך השם. 7 יהודים יקרים שקיבלו על עצמם לטובת החטופים ולטובת ישראל. מי עוד מקבל על עצמו בעזרת השם לא לאכול, לא להנות, להתענות בשביל החטופים שינצלו? מי עוד? נשים, אני צריך גם נשים, זה לא יכול להיות. תמיד ניצחו הנשים את הגברים. הנה 2 נשים למעלה, תבורכו מפעניון, תראה לי אותם רגע, תרימו גבוה, תרימו, תרגע, תרימו גבוה, תרימו, תרימו, הנה יופי, 1 והשנייה שם מצד שמאל, כן, אז הנה יש לנו 2, 7 גברים ו2 נשים. אני מאמין שהנשים ינצחו, בדרך כלל הם מנצחות את הגברים. מי עוד רוצה לקבל על עצמו את התענית הזאת שהיא גדולה מאוד? דרך אגב, לגברים שתדעו, תענית 40 יום זה גם מועיל לתיקון פגם הברית. אין תענית שמתקנת פגם הברית כמו התענית הזאת. אז אדם יכול להתקן מכל העוונות האלה. מי עוד מקבל על עצמו? יש לנו 2 נשים ו7 גברים. מה עוד יש? הנה עוד אישה. אשרייך, 3 נשים תבורכי ו7 גברים. איך הם ישמחו ברגע שיתברר שהשתחררו החטופים? השתבח הבורא. מי עוד רוצה לקבל על עצמו בעזרת השם יתברך? בואי נה רבותיי, צלם לי אותו. היהודי הזה מקבל על עצמו לצום 3 ימים רצוף. אשריך שתצליח, בריאות שלמה ואיתנה. לא אכילה, לא שתייה, יום ולילה, 3 ימים רצוף. השתבח הבורא, זה שקול 40 יום.
ותזכה לזרע חי וקיים מהרה. לא צריך, אני מחזיק אותך, זה בסדר. יש עוד שני יהודים שיושבים בבית מדרש קהילות פז אצלנו ומקבלים עליהם גם כן תענית 40. אז יש לנו 11 גברים ושלוש נשים. הנשים צריכות להזדרז, מה זה? אתם חייבות לנצח את הגברים. מספיק שאתם מריחות את האוכל שאתם בשלות, מספיק. גם לאכול. נו קדימה רבותיי, הנה עוד יהודי יקר, השתבח הבורא. הנה עוד חבר מירושלים הודיע בטלפון גם כן, אז יש לנו 13 גברים, ויש לנו כמה? 4? 4 נשים. נכון או לא? 3. 3? 3. 3 או 3? 3. 3 נשים ב-11 גברים. מי עוד? השתבח הבורא והתעלה שמו. עוד אחד 3 ימים רצוף מאיפה? מהכולל אצלנו. אשרנו ואשרי חלקנו, השתבח הבורא ותעלה שמו. יש לנו 12 גברים, הנה עוד אחד, 13 גברים ו3 נשים. תבורכו מפי עליון, איזה התרגשות בשמיים רבותיי. אתה מארגן לי עוד בטלפון? יופי. רגע, אולי גם לי שולחים אס-אמסים, לך תדע, רק רגע. 13 גברים, 3 נשים. מי עוד? איפה, איפה? הנה עוד יהודי פה, אשריך. 14 גברים, 3 נשים. 14 גברים, מה? 2? עוד אחד, מי זה? אני רוצה לראות אותו. לא, לא, אני רוצה... לא, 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 תסובב, אני רוצה לראות אותו. תבורך מפי עליון, אשריך. אז יש לנו כמה? 15, נכון? איך אתה קופץ? 15 יש לנו, ב3 נשים. איפה עוד אחד? עוד אחד בשופר? השתבח הבורא. אז כמה יש לנו? תספרו איתי, 16 גברים ב3 נשים. רגע, הנה יש אחד שלוקח במקום הצום פדיון לצום 1,000 שקלים במקום, יבורך מפי עליון. רק רגע, רק רגע, הנה כותב לי עמנואל חזן, מחמם הלב לראות את האולם מלא עד אפס מקום, הוא עוד לא ראה את הצומות. כן, מי עוד? כמה יש לנו? 16 ו3, נכון? הנה עוד אישה, אשרייך שתזכי לכל טוב וזיבוג הגון בעזרת השם יתברך. יפה מאוד, 4 אנשים, 16, אנחנו כבר ב-20. אתם יודעים מה זה 20 צומות? אתם לא שומעים בכלל, זה 800 ימים צום. 800, 40 יום כפול 20 איש, זה 800 ימים. זה כמו לצום שנתיים וקצת, רצוף בשבילהם. אתם יודעים מה אתם עושים בשמיים? אתם מבינים בכלל מה מדברים איתכם? 20 איש, השתבח הבורא, 16 גברים, 4 נשים. מי עוד? לפחות שנגיע ל-28 שיהיה כוח בשמיים, לתת כוח בשמיים, לשחרר. הנה עוד אישה למעלה, אשרייך. אז יש לנו 21, 21, השתבח הבורא, 21, 5 נשים, 16 גברים, 5 נשים, 16 גברים. מה? פדיון זה יכול להיות למי שלא יכול לצום בכלל, אז יכול להיות פדיון, כן. כן, מה את?
פדיון, אשרייך, 1,000 שקלים, תבורכי. אשרייך ואשרי חלקך. תעביר להם לייבל את הוראות קבע או את האשראי. כן, מי עוד? אז יש לנו 21 ועוד 2 פדיונות. עוד פדיון? תבורך מפדיון, גם אתה? ועוד 1 פדיון, עוד 2, יש לנו 4 פדיונות. גם פדיון, עוד 1 פדיון נפש אשראי. ועוד 1 פדיון, 6. לוקחים פדיון אשריהם ואשרי חלקם. תבורכו, מי עוד? הנה עוד 2 פדיון, אשריכם, 8 פדיון. גם את? צום, אשרייך, עוד אישה צום. יש לנו 8 צום, ויש לנו 22 צומות. הגענו 30, השתבח הבורא, אין כמו נתניה. נתניה זה משהו. תעזבו כדורגל, מכבי נתניה, תעזבו. יש פה אנשים. אנשים, 30 צומות, 8 בפדיון, 22 צומות מלאים, 2 מתוכם, 3 ימים רצוף. השתבח הבורא. מי עוד רוצה? אלה שאמרו פדיון, תן להם את ההוראות קבע שיוכלו למלא, תעזור אסי. אסי, תשמור אצלך אחר כך. עוד פדיון, תבורך מפי עליון. תתנו להם אבל טופס או אשראי. פדיון, עוד אישה פדיון, אשרייך זה 10 שלקחו פדיון. את אשתו שלו, נכון? בעלך פה? לא. כן, אז יש לנו 10, 22. נכון? 10 ו-22. מי עוד רוצה לקחת על עצמו בעזרת השם? זה מעלה גדולה, זה מצוות פדיון שבויים מן התורה. לפדות שבויים זה מצווה שהיא נדירה, לא כל אחד זוכה. אתם יודעים שרבי, רבי פנחס בן יאיר פעם הלך לפדות שבויים, והיה נער לפניו, והוא אמר לנער שיחלוק את מימיו. והוא אמר לו, מה פתאום שאני אחלוק את מימי? אמנם אתה צדיק ואתה הולך לעשות את רצון קונך לפדות שבויים, אבל גם אני עושה את רצון קוני. אני ודאי עושה, אתה ספק עושה. אני עושה רצונו יתברך שאני כל הזמן זורם. אתה הולך לפדיון שבויים, ספק אתה עושה. מה פתאום שוודאי יזוז מפני הספק? אמר לו, אם לא תפתח את מימיך, אני גוזר עליך שתתייבש. חלק מימיו. בזכות מצוות פדיון שבויים חלק מימיו. גזר עליו שיחלק ונחלק. צדיק שעוסק במצוות, כוחו גדול. אשריכם ואשרי חלקכם. מי עוד רוצים? הנה יש עוד אישה שצביעה שמה. כן, מה את? פדיון, אשרייך, תיגש אליה שמה. ואתה מה? צום, אשריך, 23 צומות, ממש. ויש לנו 11 פדיונות. 23 ו-11. מי עוד? מה את לוקחת? פדיון, אשריך, תן לה שם אסי. מי עוד? אלה שהצביעו קודם לפדיונות ועוד לא הגיעו אליהם, שירימו את היד, שיגיעו אליהם. הנה שם אסי למעלה. תראה האישה שם עם הכובע. כן? מי עוד? אז יש לנו 12 פדיונות ו-23 יהודים. מי עוד את? תכף שאלה ניתן. מי עוד בעזרת השם יתברך? 23 צמים ו-12 פדיון. מי עוד רוצה לזכות בפדיון שבויים מן התורה? אתה מה? פדיון, אשריך ואשרי חלקך. מה? פדיון. מה, מה?
צריך אבל תשובה גם. השם יזכה אותך לצאת מן העולם עם חילת עוונות לגמרי. אשרייך, גם היא לקחה וגם הוא לקחה, אז יש לנו 15 פדיונות ו23 מטענים צומות. מה את לוקחת, דודה? פדיון, אשרייך. אז יש לנו 14 יהודים שלקחו פדיון ו23 צומות. מי עוד רוצה לקבל? גם מי ששומע אותנו בטלפון יכול לשגר לנו מה הוא מעוניין לעשות. אם אתם מקבלים משהו, תודיעו לי. רק שנייה. דרך אגב, אני רוצה לשמח אתכם. יש לנו עכשיו קו חופשי ללא תשלום לכל מי שיש חבילה, לשמוע הרצאות שלי, 1750 הרצאות בטלפון, מתי שאתם רוצים, 24 שעות, אתם צלצלים למספר שאני נותן עכשיו, ואז בעזרת השם אתם שומעים איזה הרצאה שאתם רוצים, וגם הרצאות כאלה בשידור ישיר. כל מקום שאתם נמצאים תוכלו לשמוע. גם הרצאה בשידור ישיר. אז מי שאין לו אינטרנט ולא יכול לראות או משהו כזה, הוא פשוט מחייג ושומע שיעור ישיר. אז המספר הוא ככה, למי שמעוניינים, מספר הקו הוא כך, 054-210-91. 054-210-91. טוב, אחרונים, יש עוד פדיון מירושלים, אז יש לנו 14, אלה שלקחו פדיון ועוד לא הגיעו אליהם עם הטופס, שירימו את היד. מי עוד לא הגיעו אליו? הנה, גם אשתו לוקחת. מה, פדיון או צום? צום! אשריה ואשרי חלקה, תבורך מפי עליון. 24 ו-14. כן, אחרונים, לפני שאני נותן משברך, שהשם יזכה אותנו לבשורות טובות. הנה עוד צום, 25 צומות ו-14 פדיונות. עוד 3 צומות אנחנו בכוח. עוד 3 צומות אנחנו בכוח של צומות. מי עוד? אוקיי, הנה עוד יהודי, צום? צום בפנים, אשריך. 26 צומות. עוד 2 יהודים שלוקחים צומות. עוד 2 יהודים שמסוגלים. אתה? אשריך ואשרי חלקך, אתה רוצה להמשיך אחרי זה? אתה יכול להמשיך. אתה נראה טוב, לא נראה שצמת 30 יום. אתם רואים חבר'ה? לא קורה כלום, הבן אדם חייך, בריא, הכל, הוא אחרי 30 יום צום. רבותיי, מי עוד? עוד 2 יהודים. עוד 2 יהודים בעזרת השם, נתניה עלתה על המפה, יזכרו אתכם, יזכרו אתכם. הראשונים שעשו משהו אמיתי, אמיתי, אמיתי. איי, 40 יום, מי מסוגל לעשות כזה דבר? כן. בזה, בעניין הזה? אם את עושה יומיים, זה 27 יום, ותוסיפי עוד 13 יום. אם תעשי יומיים, תפסיקי. ואחר כך תעשי עוד יומיים, אז את עברת 40. לוקחת, אשרייך! אז יש לנו 27. נו, מי ה-28? מה? הנה עוד יהודי, 3 ימים רצוף! מיכאל, אשרה ואשרה חלקו. יש לנו 28 יהודים ויהודיות שלקחו עליהם צום. יש לנו 14 שלקחו פדיון. יש עוד אחד פדיון שיהיה כנגד שם השם? כנגד שם השם יוד והי. יש עוד אחד פדיון שיהיה כנגד שם השם. כוח לשם. אשרייך, הנה פדיון, תן לה למעלה. תעלה אליה שמה למעלה מצד ימין. אז יש לנו כוח ושם השם. אני מברך. מה השמות של החטופים? למי יש? הם השם של האמא. רק שנייה.
יש עוד אחד ועוד אחד. הנה עוד שניים לקחו גם כן פדיון נוספים, עוד שניים, אשריהם ואשרי חלקם. הנה עוד אחד קיבל תענית 40 יום. לזרע חי וקיים רפאל בן יפה וציפורה בת רבקה, יזכו מהרה. עוד אחד מקבל 40 יום. אשרה ואשרה חלקו, אז יש לנו כבר 30 בלי עין הרע. כל עוד אחד מקבל 31. בניתה בן שמחה, אסתר בת מזל, יזכו לכל מיני דמיטב, רפואה שלמה וכל טוב. כן. יש לכם את השמות שאני אברך? איפה הם? זה? איפה השמות? אני לא רואה. איפה פה פה פה? איפה פה פה פה? מי שברך אבותינו הקדושים אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה וכל הקהילות הקדושות והטהורות, הוא יברך את השמות הטובים. יעקב נפתלי בן רחל, גלעד מיכאל בן בת גלים, אייל בן איריס צ'ורה וכל הכוחות הפועלים לשחרורם. הקדוש ברוך הוא יזכה אותם להשתחרר בריאים ושלמים. ושהאויבים יוכו מכה רבה ונמרצת. ותבוא גאולה לעם ישראל. וכל אלה שקיבלו על עצמם תענית 40 בפדיון השבועים, השם יברך אותם, שלא יעונה להם כל רע, שלא יהיה להם שום נגע ומחלה, שיהיו בריאים ושלמים לעבודתו יתברך, שיתמלאו משאלות ליבם לטובה, שיצליחו בכל מעשיהם, ושיראו בישועת ישראל. אמן ואמן. יפה מאוד. עכשיו שאלות. כן, שאלה למי יש? היה שם מישהי שצביע? איפה? פה שאלה, תן לו באמצע. תודה. כן? יש עוד בן אדם בשורה טובה? עוד יהודי שמקבל על עצמו ללמוד בבית מדרש קהילות פז בבני ברק, ללמוד כל השבוע כמו שאמרתי, מהנץ החמה עד חצות לילה, שבוע שלם, ולישון במקום להצלחתם והצלתם של החטופים. כן, כבוד הרב, אפשר לשאול שאלה? כן. אתה מקודם דיברת על היצר הרע שהוא רוכב עלינו. נכון. עכשיו, מה שהוא רוכב עליו בדרך כלל זה על הרגשות שלנו. ורציתי לדעת, אם אנחנו עובדים את השם דווקא לא מתוך רגש, אלא מתוך שכל, ואנחנו שמים את השכל שלנו מעל הרגש. יש שיטות שבהן זה אפשרי לעשות דבר כזה. זה עדיף או שזה פחות עדיף? כי למשל דברים כמו תפילות מכוונה, זה דווקא קשה לעשות מתוך השכל, זה משהו שבא מהרגש, ועוד כל מיני דברים שדורשים כוונה וכאלה, הם באים מתוך הרגש. אבל אם אנחנו עובדים אותו רק מהשכל, ומנסים להתנזר מרגשות עד כמה שזה אפשרי, זה טוב או לא טוב? למה צריך את השיטה הזאת? צריך לשלב במקום שצריך שכל, להתגבר על הרגשות, במקום שצריך רגש, צריך להתגבר על השכל. למה צריך לעשות את זה חד צדדי? באיזה מקום צריך רגשות? ואהבת את השם אלוקיך. ליראה את השם אלוקיך. אדם צריך להפעיל רגש בשביל זה. אם לא יהיו לו ציורים של אהבה, של טובות שהוא מקבל מהבורא, את כל מה שהוא חייב לבורא, את הכרת הטוב שהוא צריך להכיר לבורא, ולהתבונן במעשים הנפלאים שהוא עושה איתו, והחסדים שהוא עושה איתו בכל רגע, איך הוא יתעורר, אם הוא לא ירגיש את זה. הרי כשאתה מרגיש כאב, אתה מרגיש.
והרגש הזה, ההרגשה הזאת גורמת לך להתקרב לבורא. למה צריך לחכות עד שתרגיש כאב? למה לא תרגיש את הטוב שיש לך? למה צריך לחכות עד שאני ארגיש משהו בכלל? למה אני לא יכול פשוט לבוא אליו מתוך ההבנה? בגלל שהשכל יש לו בעיה. איזה? אם לא שולט עליו היצר הרע, אז באמת הוא יכול לחשוב בשכלו. אבל אוקיי. תמיד יש יצר הרע, ויצר הרע תמיד עובד. בשכל? כן, רק אם אתה תכבוש את הלב ולא תיתן ליצר לדבר שם, ותעשה כל מה שהתורה אומרת בדקדוק רב, ותעסוק בתורה תדיר, שיהיה לך חוכמה כל הזמן בשכל, okay. כי כשהלב פנוי מחוכמה, אז הוא ישר מתפנה לשטות. בסדר. אז אני מתכוון שאם יהיה חוכמה לבן אדם, אז הוא בעצם יוכל לעבוד בלי רגשות? לא, חייבים, אמרתי, יש מצוות שחייבים רגשות. אתה צריך לחמול על עני. אם אתה נכון. לא, אם אתה לא תחמול על עני, אתה לא תוכל לעשות זה בלי רגש. אתה לא תוכל לשאת בעול עם חברך אם לא תרגיש כמה קשה לו. אתה צריך להרגיש כמה קשה לו בשביל שתיסע בעול איתו כמו שצריך. יש מצוות שחייבים להפעיל רגש, מה לעשות? טוב. שיהיה בהצלחה. שאלה נוספת. כן, תן לבחור שמה. שלום, כבוד הרב. שלום. אני לא באתי לשאול שאלה, אני רוצה רק ברכה. כן. את השיעור הזה אנחנו קיימנו בזכות המשפחה. אסרסו אורית. בת פנטניש. בת פנטניש. כן, את השיעור הזה קיימנו לרפואתה. השם יזכה אותה לרפואה שלמה, בריאות שלמה. יש לה זכויות למחביר מערב כזה שכל כך הרבה אנשים קיבלו תעניות, התחזקות וכולי, כל זה בזכות הערב הזה שנעשה לרפואתה. הרב יכול לברך אותה? כמה פעמים אני ברך? ברכתי כבר שתיים, עוד פעם. אסרה סורית בת פנטניש, תזכה לרפואה שלמה, לישועה קרובה, מאוצר מתנות חינם, השם יעתיק את המחלה ממנה לחוטפים שחטפו את המחלה. אמן. כן, תן לו שם השאלה, תן לו שאלה. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. אני קודם כל רוצה להגיד שאני מאוד מאוד אוהב אותך, הייתי במספר רב של הרצאות שלך. ככה, דבר ראשון לפני שאני אשכח, אבא של חבר נפטר, ראובן בן מרים, הייתי רוצה להקדיש גם את הערב הזה גם לעילוי נשמתו. וככה, הייתי בהרצאה שלך לפני, נראה לי שנה בערך, ב-2013 פה בנתניה, ביחד עם חבר שלי, שהבאתי אותו בתור בן אדם שהוא לא מאמין, וביקש באמת ממך תשובה ולדעת, הוכחה, ואמרת לו, תשמע. ישבנו מצד שמאל למעלה. ישבנו, זה היה צד שמאל שלך, ימין שלנו, כן? נכון. ואמרת לו, תראה את הסרט מבראשית, תכתוב לך הערות, אחרי זה תבוא אליי פגישה אחד על אחד, איך אני אשמור איתך על קשר, לקחת את הטלפון שלו, באמת הייתי שמח על כך, חיכינו וחיכינו וחיכינו, אף אחד לא התקשר, לא התקשר, לא התקשר, עבר זמן רב, אני לא רציתי שהמילה של הרב באמת תיפול, ולכן התקשרתי למשרד שלך וביקשתי לדבר איתך או לדעת מה אנחנו צריכים לעשות, נחסמנו. בסופו של דבר לא הצלחנו באמת להגיע אליך. אתה אוקיי? יכול להגיע בלי לשאול אף אחד, פתוח. משעה 5 בבוקר עד הלילה, אם אין לי הרצאה, אתה יכול לבוא, אני בבית המדרש. איפה? תבוא איתו. בבני ברק? רחוב מתתיהו 10 בני ברק. אוקיי, בסדר גמור. אז עכשיו זה לעניין הזה. עכשיו לי יש עוד כמה שאלות שרציתי לשאול אותך לגבי דברים שהפריעו לי ודברים שאתה אמרת, גם כתבתי את זה שאני לא אשכח, באמת אני אשמח אם תוכל לפתור לי את זה. אמרת, כאילו אני יוצא מנקודת הנחה שכל דבר שאתה אומר בהרצאות שלך הוא נכון 100%. אפשר? יהיה רצון. בסדר. וחשוב לי גם להגיד שאני מאוד מאוד אוהב את הרב, מכיר את כל ההרצאות שלך, אני באמת אוהב אותך ואתה עזרת לי המון בחיים, בהמון תחומים, ובזכותך אני מרגיש שיש לי באמת כלים לענות לאחרים, וזה התקלות שנתנו לי, ובאמת לא ידעתי מה לענות להם, אז בגלל זה אני חוזר איתם אליך. זה התקלות של ש"ס. לא, לא של ש"ס. של כל מיני אפיקורסים, לא עלינו, כופרים. קדימה. אוקיי. אז ככה, אתה אמרת בהרצאה שלך, ואני מצטט במיוחד, רוב היוונים הקדמונים סברו שהעולם מישור. רק שהגיע קולומבוס, הוכיח שהעולם כדור.
אתה אומר את זה בתחילת הדברים מהזוהר הקדוש, לגבי כל יישוב המתגלגלה בעיגולה כחדורה. Okay. עכשיו, פיתגורס, הוא היה חי הרבה זמן לפני הספירה, משהו כמו 500 שנה לפני הספירה, והוא כבר קבע שהעולם עגול, הוא ביסס את הטענה הזאת על קביעה שבעת ליקוי ירח, רואים את הצל של כדור הארץ על הירח, והצל הוא עגול, משם הוא הסיק, ולפי הספינה שמגיעה מהאופק, שרואים קודם את הקצה שלה, ואז מתחילים לראות את כולה, אז גם הוא ידע כבר שהעולם הוא עגול, וזה יווני אחד. בנוסף יש את אורטו סנטס, שהוא המציא איזשהו חישוב למדידת היקף כדור הארץ. הבנתי, חבל על הדיבורים. יש אנציקלופדיות, אני מצטט אנציקלופדיות, באנציקלופדיות כתוב ככה. אז שיתווכחו עם האנציקלופדיה. אבל זה לא לגבי האנציקלופדיה, אני אמרה לך פה יוונים שמוכיחים, שאומרים שהעולם הוא... אבל אני אמרה לעשות שהאנציקלופדיה אומרת משהו, שיריבו עם האנציקלופדיה. לאיזה אנציקלופדיה אתה מפנה אותי שאני יודע? אז אנחנו ראינו את זה באנציקלופדיה תרבות. אתה מכיר עוד תרבות? אוקיי, אני אחפש. לגבי פלייאדות, כמעט. לא, הבנתי, עזוב את זה, בוא. תבוא אליי בעזרת השם, אני אתן לך את כל התשובות על זה מסודר מהכתובים. אוקיי, מצוין. אוקיי. פלייאדות. כי מה? גמרנו, שלום. מה? לא, רגע, אני רוצה עוד אחד. לא. חשוב מאוד. תבוא אליי, גמרנו, תבוא אליי, הבנתי כבר את הרעיון. לבוא אליך אישית? אישית, אישית. אוקיי, ואי אפשר לקחת טלפון כלשהו להתקשר לפני, אתה אומר, תבוא לפני. אין לי טלפון שאני עונה, יש לי, לא, אני נמצא, אמרתי. אוקיי, אני אקח טלפון של המזכירה, לא יודע, אבל שהעיקר שלא יגידו לנו, הרב לא נפגש עם אנשים, אם אתה רוצה, תיפגש איתי. אמרתי לך שפתוח, אז מה צריך עוד? אוקיי, בסדר גמור. תודה רבה. תודה לך. כן, שאלה נוספת ואחרונה. כן, הגברת שמה. לי יש שאלה גם. שמה? נותן לה. אני פה לפניה. טוב. כן, דבר. דרך אגב, על מה שהוא דיבר מקודם, גם בכלל קולומבוס לא גילה את הכדור עגול, הוא גילה את אמריקה, לא קשור לך. מהמסקנה הזאת הוא הגיע לכך שהכדור עגול. לא חשוב. לא, אין קשר בכלל. הלאה, הלאה, נו. לא, קולומבוס בכלל גילה את אמריקה, אין קשר בכלל. זה לא קולומבוס היה, לא נורא. לא חשוב, לא חשוב. אני גם מאמין באלוהים, שיש בורא, יש הכל, ולא מאמין בכל מה שאומרים פיצוץ, שאתה גם מנסה להוכיח איזה שלא קיים עם הקוס. אבל יש לי בעיה אחרת עם איך שהם מציגים את אלוהים בתנך. מי מציג אותו? מי שכתב. הקדוש ברוך הוא כתב. הוא לא כתב, הוא לא כתב על עצמו דברים רעים. לא כתב שום דבר רע. מתחילת היקום כבר, שהוא ברא את אדם וחווה, הוא אמר לאדם, אם יאכל מעץ הדעת, הוא יהרוג אותו, ימות טומאת. מה לא טוב? נו, זה הצגה טובה לבין הבורא, שיעשה דבר כזה לילדים שלו. זה התיקון שלו. אם היית מבין מה זה מיטה. אבל להרוג, אם הוא שולט על האדם. אם היית מבין מה זה מיטה, היית מבין כמה זה טוב. אבל הוא היה בגן עדן גם ככה, מה זה משנה? אז אני מסביר לך, אם היית מבין... אז מה, הוא היה הורג אותו ומשאיר אותו בגן עדן עוד פעם? זה גם לא הגיוני. גמרת את הדו-שיח עם עצמך? לא. אז תקשיב עכשיו מה אני מדבר. הנקודה היא ככה, המיטה זה דבר טוב. למה? כי ברגע שהוא חוטא, הוא מקלקל את הנשמה ואת הגוף שלו בחטא שהוא עשה, הוא חוטא באיברים והוא חוטא בנשמה, אז בשביל לתקן את זה, הוא יצטרך להיפרד. הגוף מהנשמה והנשמה מן הגוף. הגוף יתקלה, הנשמה תתייסר, מהגוף יצא הרושם של החטא, מהנשמה יוסר כתם החטא, ואז בתחיית המתים ייכנס שוב פעם הנשמה בתוך הגוף, ואז הוא יעמוד מתוקן ונקי. אז כל המיטה זה טוב מאוד, בשביל שאדם יוכל להתנקות, זה כמו שאתה עכשיו נשפח עליך דיו, ואז צריך מה לעשות, להוריד את החולצה, את החולצה לשים בכביסה במכונה, אותך להכניס לאמבטיה, ולהעביר מעליך את הדיו, ולהעביר מעל החולצה את הדיו, ואחרי זה תלבש שוב פעם את החולצה, והכל יהיה בסדר, זה נקרא מיטה. אבל איך יכול לבקש מאדם שלא היה לו דעת, שהיה לו דעת יותר מהמלאכים, לא לאדם, שלא היה לו דעת. לאדם לא היה דעת, הוא אמר לו, אל תאכל מעץ הדעת. אז מה? אז הוא יכול לבקש מאדם שאין לו דעת, לא לאכול מהדעת. זה דעת טוב ורע, זה לא דעת לבד. דעת זה ברור, לא יכולים לדבר לבן אדם שאין לו דעת. אז איך אתה מצפה ממנו שהוא יבין מה אתה אומר? נו, זה מה שאני אומר. אתה לא מבין. מה לא מבין? זה מה שכתוב. הפוך, אם היה לך דעת, היית מבין שאם כתוב
שאסור לו לאכול מעץ הדעת, פירושו שהוא מבין שאסור לאכול מעץ הדעת. אז סיבה שכן היה לו דעת, אז למה הוא צריך לא לאכול מעץ הדעת? למה הוא הקים את עץ הדעת? כי כשאוכלים מעץ הדעת, אז אתם תדעו טוב ורע מעורבבים. והשם לא רצה שיתערבב הרע והטוב ביחד, לכן הוא אמר לו, אתה תשאר כמו שאתה, אתה לא צריך לראות טוב ורע ביחד בשביל לדעת מה טוב מהרע, לכן אני רוצה שתשאר כמו שאני בראתי אותך. ואל תעשה קונצים כמו שאני מסביר לך עכשיו, אל תעשה קונצים לדעת יותר ואחר כך להחליט נכון. לא צריך, אל תתבלבל, תעשה מה שאני אומר. מה שמותר מותר, מה שאסור אסור וזהו. ברגע שהוא שמע על הנחש והוא אכל מעץ הדעת, התערבב טוב ורע, וזה הסיבה של כל ההרצאה שהייתה היום, שהסוס מעורבב עם הרוכב, ובמקום שהרוכב ירכב על הסוס, הסוס רוכב על הרוכב. זה הבעיה. בהמשך של התנ"ך גם כתוב שאלוהים במבול גם השמיד את כל את מה שהוא ברא. אם זה את האדם, את החיות. נכון, מה הבעיה? למה, מה טוב? וזה אומר לך, אל תרצח והוא רוצח את כל מה שהוא ברא? הוא הביא אותך, הוא לוקח אותך, מה הבעיה? בעיה חמורה מאוד. לא הבנתי, הוא חייב לך משהו? אה? הוא חייב לך, אתה חייב לו, אתה נבראת. אם אתה עושה משהו אמר... אבל הוא יכול לשלוט עליך, הוא ידע שזה יקרה. לא הבנתי, אתה יש לך דירה... הוא זה שנותן לך את הדעת, הוא זה שמחליט מה יהיה. לא, הוא נתן לך בחירה, אבל זה ההבדל, אתה לא קורא טוב. אבל אתה... כל התנ"ך הרי אתה אומר שזה חיזיון של האלוהים, מה יהיה בעתיד גם. לא, לא, הוא נתן לך בדיוק, אבל תקשיב טוב מה אני אומר לך. אתה, יש לך דירה? כן. סוחר או מזכיר? יש לי דירה משלי. ואם היית מזכיר את הדירה, היית מזכיר אותה בתנאים שלך? ברור. היית נותן שישברו לך את הקירות, ויחליפו לך את הזה, ויוציאו לך את הפה, וישימו לך את השם? לא. לא? ואם היה מתנהג הסוחר, שלא כפי שאמרת לו, מה היית עושה לו? אז מה, אני אהרוג אותו? לא, בטח שלא, מה היית עושה לו? אז מה, זה השוואה? מה היית עושה לו? מה היית עושה? הוא הולך לבית משפט. מה היית עושה לו? מוציא אותו או לא מוציא אותו? הוא מדבר איתו קודם, מסביר לו, לא לעשות. הסברת לו, לא שמע, 50 שנה לא שמע. אז יש בתי משפט, לא צריך להרוג. אמרתי להרוג, היית מוציא אותו, מוציא. נו, אבל אתה עושה השוואה, אני לא אהרוג אותו. אני שואל, היית מוציא אותו? הרג את כל היקום, על מה אתה משווה? אני שואל, היית מוציא אותו או לא מוציא? ברור שהייתי מוציא אותו. הכנסת אותו, מוציא אותו. השם הכניס אותך לעולם, מוציא אותך, שלום. באת לעולם, לא עמדת בתנאים, הוציא אותך. אבל זה לא אותו דבר. מה לא אותו דבר? לא דבר, הוא אומר לך דבורש. קודם כל תראה לי בתנ"ך שרשום בכלל שיש המשך לעולם הבא. האמריקאים הם בסדר, האמריקאים. ויש המשך לעולם הבא ויש גיהנום, אין שום דבר כזה שמוזכר, זה סתם... האמריקאים הם בסדר? לפעמים. לא, הם בסדר, אומה עם שכל? יש להם שכל? כן. המשפט שלהם הוא הוגן? הם נורמליים? לא נורמליים? מה הם? אכזרים? מה הם? רחמנים? מה הם? בסדר יחסית. בסדר יחסית. למה הם מוציאים להורג אנשים שעברו עבירה? מי שעשה עבירה, זה מגיע לו. לא, זה מה שעשה השם. זה לא אותו דבר. ערב טוב, זה לא אותו דבר. בעזרת השם יתברך, השם יזכה אתכם לכל מלדי מיטב. מי שרוצה ציציות יכול לקבל, וכיסויי ראש, בבקשה.